ברוכים הבאים לסבב ההרצאות של ארדואינו סטודיו. זו ההרצאה הראשונה, הרצאה על PCB דיזיין, הרצאה מרתקת. אז אחרי הרבה חודשים של אי ודאות בכל קהילת ארדואינו GS, אנחנו חוזרים ובגדול מה שנקרא. אבל לפני שנתחיל בהרצאה, שדרך אגב עברתי עליה עם מנחם, הרצאה מדהימה, אוקיי, מעניינת, סוחפת. אנחנו רוצים לתת לכם הצצה על מה עבדנו בחודשים האחרונים בקהילה, ארדואינו JS. אז תוך כדי ששחף יפתח את המסך שלו ויציג סרטון ממש מגניב שהכנו מהקהילה, אז אני אתן בריף קצר. ארדואינו סטודיו זה תוכנה שפיתחנו עבור ועם הקהילה. התוכנה בעצם נותנת אפשרות להשתמש ב-low code environment, בקומיוניטי של הקהילה, נותנת לחבר'ה לבנות פורטפוליו אישי בתוך התוכנה. אני לא רוצה לתת לכם יותר מדי כל מיני טיזרים, כי עוד מעט אתם תראו את זה בעצמכם, דברים ממש ממש מגניבים, יש שם מיליון פיצ'רים, וכמובן הקול של הקהילה, הכל חינמי, אוקיי? תוכנה חינמית לגמרי, היא תשתחרר משהו כמו עוד שבועיים, ולכבודה בעצם אנחנו עושים את הסבב הרצאות המעניין הזה. זה מתחיל ב-PCB דיזיין עם מנחם, ואחרי זה יעבור גם להדפסות תלת מימד, אנחנו נגיע ל-FPGA, לרחפנים, לאופן סורס, ל-AI וכו' וכו'. באמת דברים ממש ממש מעניינים. וזהו, שחף, נראה לי שומעים את זה שלך, אז אתה יכול להרביץ. We get it. Programming Arduino can be a headache. But don't worry, we have a solution for you. No, not that solution. Introducing Arduino Studio, the revolutionary software that transforms your work with its groundbreaking low-code system. Our user-friendly interface enables you to build, customize, and innovate with minimal coding, empowering both developers and non-developers alike. Simply create new modules, connect them, and watch your ideas come to life. Once you subscribe, you will have your own personal portfolio to showcase your skills and projects, and you will join the Makers community where you can connect, share, and find inspiration. Arduino Studio, where innovation meets simplicity. Join the low-code revolution today and become a better maker. מדהים. אז חברים, זה תוכנה שלגמרי הקהילה ובעזרתה נבנתה. אז א', תודה רבה להרבה מאוד אנשים שנמצאים פה, שאני רואה ואני מזהה, שעזרו לנו בהרבה מאוד פגישות. וזהו, עוד שבוע, שבועיים שהדבר הזה יצא לאוויר, תקבלו נוטיפיקציה עם הדבר הזה, ומי שירצה יוכל להשתמש בזה חופשי. זהו, מפה מנחם שלך. טוב, אני מוגבל בזמן של 45 דקות, או שאני יכול להתפרע? פרע. אז קודם כל נעים מאוד, אני שמח מאוד להיות בצוות הזה, אני חייב להגיד לכם דוגרי, אני אפילו די מתרגש. קוראים מנחם או ציף, אחד מהשניים. ציף זה כינוי שאולי חלקכם אולי מכירים אותי, אבל יש הרבה אנשים שלא יודעים מי זה מנחם, סיפור ארוך. אני מהנדס אלקטרוניקה בתחום הפיתוח ובורד דיזיינר וסיסטם אנג'יניר, כבר למעלה מ-32 שנה. מפתח מעגלים בכל מיני חברות וגופים שפונים אליי, דברים מגניבים מאוד. 10 שנים הייתי בתחום הצבאי, פיתחתי מערכות לוחמה אלקטרונית ו-GPSים לטילים. יש לי נגיעה בכיפת ברזל וחץ אחד, אבל זה נמחק מזמן. 9 שנים בתחום הצבאי, ואחרי זה עברתי למודו של דוב מורן, אחלה מקום שבעולם, למי מכם שמכיר את מודו, הטלפון הכי קטן בעולם שהיה בזמנו, היה סיגינס דרך אגב. שם פיתחנו טלפון ואת המכלולים שלו. אחרי מודו, שכשמודו נסגרה לצערי הרב, כי אז הגיע איזה מישהו בשם סטיב ג'ובס עם איזה משהו שנקרא אייפון, לא נראה לי שאתם מכירים, אבל timing is everything, וזה בדיוק הסיבה שהעיקרית שמודו נסגרה. אני האמנתי בזה מאוד. מה? סליחה. אחרי שמודו נסגרה, יצא שהתמקצעתי מאוד בתחום הרפואי, סתם ככה נפלתי לכל מיני חברות שבעצם התעסקו רק בתחום הרפואי, אז יש לי הרבה ניסיון בתחום הצבאי שיש לו את הקפריזות שלו, ובתחום הרפואי שיש לו את הקפריזות שלו לגמרי. הרבה מאוד ענייני תקינה, EMI ו-RFI,
אני נותן ייעוצים לכל מיני חברות שפונות אליי, ובונה מערכות וכרטיסים לכל מיני גופים וכל מיני כאלה שמסתובבים לי במעבדה. תחומים של image processing ומה שכולם אוהבים להגיד AI, אז יש לנו גם פרויקטים בדברים האלה מן הסתם. ואחד הדיבלופרים החזקים שלי, שבעצם אני עובד איתו בתור שותף, היה פעם סטודנט שלי בקורס שפיתחתי. הקורס הזה שאני פיתחתי, למעשה זה, מה שתראו היום זה הרצאת מבוא לקורס, כי פנה אליי רון וביקש שאני אבנה הרצאת מבוא, דברים כאלה. זה קורס שבעצם זיהיתי, כשתרגלתי באוניברסיטאות, במכללות, זיהיתי שסטודנטים יכולים להיות מצטייני דיקן, אבל הם לא באמת יודעים איך להביא בורד. הם לא יודעים איך לעשות את הכרטיס בגודל הרצוי, הם מכירים את הארדואינו, הם מכירים את הנוקלאו, הם מכירים את כל הדברים האחרים, אבל הם לא יודעים איך להביא כרטיס בפורם פקטור אחר, במשהו שאני רוצה לעשות אותו. יש לי כאן כל מיני דברים מגניבים שאני עושה. זהו, ולכן החלטתי שאני בונה את הקורס הזה, שזה קורס שאני מעביר כבר למעלה מ-12 שנה, ועכשיו אתם תקבלו בעצם את המבוא לקורס הזה. בהרצאה הזו אנחנו נעבור על כל השלבים, חלקכם אולי מכירים, חלקכם לא, אבל כל השלבים שבעצם תהליך של פיתוח כרטיס אלקטרוני, אוקיי? אני מקווה מאוד שתהנו, לדעתי יהיה לי כמה דברים להוסיף לכם, ואני אשמח לדעת בהמשך. אז אני אשתף לכם מסך. רק תנו לי פידבק שאתם רואים אותו. רואים. אוקיי. אני אשאר בפורמט הזה ברשותכם, אני לא רוצה לפתוח את זה במצגת, כי אז פשוט זה סותם לי את המסכים האחרים, אז אני מקווה שזה בסדר מבחינתכם, כשאני אצטרך, אז אני אגדיל את זה. בורד דיזיין. אז קודם כל, נעבור על כל הדברים של בעצם מה זה תכנון אלקטרוני, מה זה בורד דיזיין, איך מתחילים, מהם הדברים העיקריים שצריך לעשות, איך מפתחים כרטיס משלב הפיתוח עד שלב הייצור, מהרעיון עד שלב הפרודקשן, מי הם בעלי התפקידים בפיתוח, ואני קורא לשורה הזו, שזו אחת השורות היותר חשובות לדעתי, מי יודע לדבר אלקטרונית ומי יודע לדבר מכנית. כשאני עובר עם מכניקרים שלא יודעים לדבר אלקטרונית, אני רואה את זה ב3.5 שניות. אני מעריך שהם אומרים את אותו דבר על אנשים שמגיעים אליהם בתור אלקטרוניים, שלא יודעים לדבר מכנית. ברגע שיש את הסינרגיה הזו שאנחנו יודעים לדבר אלקטרונית, והם יודעים לדבר מכנית, ואנחנו יודעים את השפה, הסינרגיה היא מושלמת. תסתכלו פה על התמונה הזאת, זו תמונה אמיתית, כן? זה פרויקט שעשיתי לאלביט לפני משהו כמו 7 שנים, ותשימו לב שהמכניקה פה, והכרטיס שלי פה, וההתאמה מושלמת ב3 שניות, אוקיי? אז אולי יש יותר מבוגרים ממני בקבוצה, אבל בעבר, כאשר פיתחנו את ה-GPS לטילים, אז הסוליד לא דיבר עם התוכנות אלקטרוניקה, והרבה פעמים היינו צריכים לשייף כל מיני דברים ולעשות כל מיני דברים כדי להתאים את המכניקה לאלקטרוניקה. היום זה הרבה יותר קל, אבל זה רק בתנאי שאני יודע לדבר מכנית. כי אני יודע מה המכניקר צריך, אני יודע מה הוא צריך לקבל ממני, ואני יודע מה אני רוצה לקבל ממנו, נדבר על זה בהמשך. מה ההבדל בין מעגל שאני, טוב לא תיקנתי את זה, שאני מתכנן לעומת כרטיס פיתוח כמו ארדואינו או נוקלאו, אחרי זה נדבר על ייצור מעגלי PCB, הרכבה, איך אני מרכיב, מה אני עושה, וכמובן השלב הזה, שנקרא Bring Up, שצריך הרבה עצבים בשבילו, וכמו שאתם רואים, אין לי הרבה שערות על הראש. תכנון מעגלים בעצם זה מילה גדולה מאוד, זאת אומרת, מה זה תכנון מעגלים? אם תבואו אליי, אני רוצה שתתכנן עם מעגל, איזה מעגל? האם המעגל הוא צבאי, האם המעגל הוא רפואי, האם הוא consumer electronics? על פי מידע כזה פשוט אני יכול להחליט כבר איך אני רוצה לתכנן לכם את המעגל. אני יודע בראש איך אני רוצה לעשות. אם תגידו לי שרפואי, אני מיד קופץ לתקנים הרפואיים שאני מכיר, או לדרישות הרפואיות שאני מכיר. אם אתם רוצים שיהיה צבאי, על אחת כמה וכמה באותו דבר. אם הוא consumer, זה גם טוב, אני צריך לדעת איפה הוא נמצא. האם הוא נמצא באזור חם, האם הוא נמצא באזור קר. זאת אומרת, עשיתי למשל מעגלים לחברות של agriculture, שמן הסתם יושבות בשמש. המידע הזה הוא מאוד חשוב. כאשר דורשים ממני לבוא לבנות להם מוצר, אני חייב לדעת מהם הפרמטרים האלה דבר ראשון. אוקיי? אחרי שאנחנו מגדירים בעצם נקרא לזה את האזורים
את האזורי מחיה של הפרויקט, אנחנו ממשיכים בעצם לשלב הרעיון. אני יושב עם הלקוח, אני בדרך כלל מדבר איתו, תמיד אני מחייב אותו בקפה הראשון, אני באמת לא צוחק. השיחה הראשונה זה, הקפה הראשון עליך, אני גם דואג שהוא ישלם את הקפה, סתם בשביל הפרינציפ. בדרך כלל הם כולם גם משלמים אחרי זה גם על העוגיות, אבל הסיבה שאני יושב איתם בפגישה הראשונה, היא כדי לסרטט להם את ה-high level design. איך אני רואה את הפרויקט שהם הציגו לי בטלפון, איך אני רואה איך אני הולך לממש אותו, ובעצם אני מציג לו את זה, כי לא תמיד הלקוחות שלי, או לא תמיד היזמים, מבינים מה הם רוצים. הם רוצים שזה ייסע. אז אני שם להם מוטור דרייבר. אתה רוצה שזה ייסע עם 4 גלגלים? אני שם לך פה 4 מנועים. אז אתה צריך 2 מוטור דרייברס. איזה מוטור דרייבר? מה הגודל של המנוע? איך אתה רוצה שהוא יתקשר? איזה סוג תקשורת? בקיצור, כל הדברים שאתם רואים פה, זה פרויקטים אמיתיים, שמפה זה מתחיל. אני עדיין לא יודע איזה פרוססור אני אשתמש, כי אני בעצם צריך עוד אינפוטים שלו, ויותר מזה אני צריך לדעת איך אני הולך לממש את המערכות שאני בונה. אבל זה נותן תמונה מאוד מאוד טובה ללקוח, איך הולך להיות הפרויקט שלו, ועל מה הוא הולך לשלם לי. אם יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול, אין לי בעיה. נעבור על זה, ואת זה אני טיפה אגדיל לכם בצורה קצת מגעילה, אבל נעשה את זה ככה ברשותכם. בעצם תהליך של פרויקט, יש לו תהליך די מוגדר. לפעמים מדלגים טיפה על שלב מסוים, לפעמים מכילים 2 מהלכים באותו זמן, אבל בסך הכל תמיד אני מוצא את עצמי נדבק לאותה פלטפורמה. קודם כל, התנעת פרויקט. עכשיו, אני רגע מסתכל ומדבר איתכם מנקודת מבט של מישהו שהוא עצמאי, דרך אגב, אני כבר 10 שנים עצמאי, כי פשוט ברגע שהחברה האחרונה שעבדתי בה נסגרה, בדקתי איך זה ונשאבתי החוצה מהקטע של להיות שכיר, לא שיש לי בעיה עם זה. אבל גם בתור עצמאי וגם בתור שכיר, תמיד היינו דבוקים לדברים שתכף נדבר. התנעת הפרויקט, ברגע שאני מתניע את הפרויקט עם הלקוח, חלקכם ירצו מקדמה, חלקכם לא, אבל זה בעצם אחרי שאני מראה לו את ה-high level design, אנחנו מתניעים את הפרויקט. זה אומר שאנחנו כבר מדברים על כספים, זה אומר שאנחנו מדברים על זמנים, זה אומר שאנחנו מדברים על הכל. אני רוצה ממנו SOW, דבר שלא תמיד אני מקבל, והרבה פעמים אני בונה את זה בעצמי. הלקוח ישלם על זה, כי זה שעות שלי. אבל אני כותב statement of work, אני כותב מהם ההגדרות של המערכת, מה המוצר אמור לעשות, בדיוק מה שאמרתי לכם בשקפים הקודמים, אבל אני שם את זה על מסמך, שהוא מסמך שאני רואה בו כמו קונוס שהולך ככה, כי הוא כל הזמן, הוא לאט לאט יתכנס, אבל הוא ישתנה עוד 10 פעמים, אבל בכל אופן הדבר הזה חייב להיות. כמו שראיתם, הדברים האלה שפה כתובים זה בדיוק מה שהסברתי לכם למעלה. High level design זה מה שהראיתי לכם גם כן. מנחם, המסך שלך קצת חתוך. המסך שלי קצת מה? חתוך. אז רגע, אז אני אעשה מצגת שלמה, רק תגידו לי אם אתם רואים את זה, אז רק שנייה אחת. לא, זה לא חתוך, נראה לי פשוט עשית זום אין לתוך הדבר הזה, נכון? כי אנחנו כן, לא לא, רואים את כל השקפים שמאליים. סליחה, תגידו לי אם עכשיו אתם רואים. עכשיו אתם רואים את זה? את הכל מסודר? לא, רואים אותו אז דבר. רגע, אז רגע, ברשותכם שנייה אחת. אני אעשה משהו כזה. רגע. אני אשתף שוב מסך. עכשיו אתם רואים אותו בסדר? לא, רגע, סליחה, לא ראיתם. סליחה. עכשיו אתם רואים אותו בסדר, נכון? כן, אבל לא רואים כלום, עדיף שתגדיל. אז זהו, אם אני מגדיל, אתם רואים שזה חתוך. ככה, זה בסדר. בסדר, אני מגדיל בכוונה. כן, בדיוק. אוקיי, בסדר. סליחה, בסדר. שלב ה-PDR אחרי ה-High Level Design, רגע, שלב ה-PDR אחרי ה-High Level Design, ה-PDR זה בעצם Preliminary Design Review. זאת אומרת, אחרי שאני בעצם ישבתי עם הלקוח ודיברתי איתו על מה הולך להיות ואיך הולך להיות, אני חוזר הביתה, ויש לי משהו כמו איזה תקופה מסוימת, נגיד חודש, שבו אני אמור להחליט מהי הטכנולוגיה שאני הולך להשתמש, איזה רכיבים אני הולך להשתמש, ולהתחיל לבנות בעצם את הדברים הראשונים, Preliminary Design Review. זאת אומרת, כרגע הדברים האלה נשענים על SOW, על אותו מסמך אפיון שהגדרנו,
ואני הולך להגיד לו, תקשיב, אני הולך להשתמש בפרוססור של ST, אני הולך להשתמש בפרוססור של Atmel, אני הולך להשתמש בסנסור כזה, סנסור כזה, סנסור כזה, ותראה איך זה מתחבר, אוקיי? ב-PDR אני מרשה ללקוח, שוב, אני אומר ללקוח, או בעצם לחברה, אני מרשה לחברה או ללקוח לעשות שינויים שהם שינויים מהותיים. זאת אומרת, יכול להיות שהלקוח פתאום יבוא ויגיד לי, לא, לא, לא טוב, אני רוצה לא מסך כזה, תראו על המצלמה, אוקיי? אני לא רוצה מסך כזה, אני רוצה מסך יותר גדול. איזה שינוי, כן שינוי, לא שינוי, האם קלטתי בול לדרישות שלו, בכל אופן ב-PDR אני יכול לקבל את השינויים האלה, ובהחלט אני עושה אותם, ובהחלט גם יש שינויים, אוקיי? אבל ברגע שאנחנו גומרים את ה-PDR, אני כותב את כל הנתונים, אני מתעד, לוקח לי המון זמן לתעד, אבל אני מתעד את הדברים, ובעצם אני מתחיל להגיע ל-Low Level Design. זאת אומרת, אחרי השינויים שהוא אמר, ואחרי הדרישות שהוא רצה, ואחרי התיקונים שהוא ביקש, אני אומר לו 100%, תודה, תן לי עוד זמן כדי להתחיל לסרטט את הדברים, אוקיי? ממשיכים בפיתוח על פי הדרישות והתיקונים, תיקוני סרטוטים, סגירת קצוות מבחינת תכנון. דרך אגב, כבר פה, בשלבים מסוימים, אני כבר מערב את המכניקר, בסדר? כי בעצם המכניקר תמיד שאני מלמד, אני אומר שתמיד יש איתי שני אנשים שעובדים, לפחות. בצד ימין יש לי את המכניקר, בצד שמאל את איש התוכנה, האיש אמבדד, או כל אחד אחר. אני חייב אותם ביחד כל הזמן. כי גם כשאני בוחר פרוססור, אני צריך שאיש התוכנה יעבוד איתי ויגיד לי מהם האינפוטים, איזה אינטראפטים, אקסטרנל אינטראפטים, איפה ה-A to D, למרות שאני יודע אותם, אבל אני לא איש תוכנה ולכן אני תמיד עובד איתו. אוקיי? ברגע שהוא מבין, שוב, הוא יודע מה צריך לעשות, הסינרגיה נהדרת. אותו דבר עם המכניקר. אני אומר לו, תקשיב, יש פרויקט כזה וכזה, הוא פרויקט צבאי. אוקיי, הוא פרויקט שאמור להיכנס לתוך קופסה כזאת. בסדר, זה הגודל. אחלה. אז המכניקר כבר מקבל ממני גבולות או דברים כאלה, ותכף תראו גם איזה מידע אני מקבל ממנו ואיזה מידע הוא אמור לקבל ממני. אחרי שאנחנו גומרים את ה-Low Level Design, בעצם אני מציג בפניו סרטוט, אוקיי? סרטוט חשמלי, שהוא די גמור, בגדול, מבחינת הטכנולוגיה, מבחינת טכנולוגיות של רכיבים, סנסורים, דברים אחרים שאתם יכולים לחשוב. אני כבר רוצה להתקדם, יאללה, תן לי דברים קטנים לתיקון במידה ומתקדמים. ואז אנחנו מגיעים לשלב ה-CDR, שהוא ה-Critical Design Review. פה אני כבר, כמו שאמרתי, מציג משהו שהוא לא גמור, אבל הוא בהחלט לפחות 70%, ובשלב ה-CDR אני כבר לא כל כך שמח שהלקוח משנה לי דברים מהותיים. אין לי בעיה שיוסיף לי נגד, שיוסיף לי לד, שיוסיף לי עוד אולי איזה סנסור, לא יותר מדי, כן? הדברים האלה כבר לא התקבלו בהבנה, למרות שאני עושה מה שהוא אומר כמובן, אבל יכול מאוד להיות שזה יחזיר אותי כמה שלבים אחורה, וזה קורה, אוקיי? זה קורה, יכול להיות שהלקוח פתאום מבין שהוא לא יכול שזה יהיה משהו כזה, הוא רוצה משהו אחר, ואני לוקח צעד אחורה, ועושים שוב פעם את הכיוונים האלה, כמו שאמרתי לכם, ה-SOW מתעדכן PDR, אבל עוד פעם, זה פיין-טיונינגים, אבל הדברים האלה קורים. אחרי שאנחנו עוברים את ה-CDR, אחרי שבעצם הוא אומר לי, יאללה, חותמים על הכל, אני בעצם מסיים את הסרטוט החשמלי על כל הפיצ'יפקסים הקטנים, מגדיר כל הרכיבים הקטנים, כל נגד איזה הוא, מה המקטים שלו, מאיפה אני מזמין אותו, זה סיפור קצת ארוך, כי אני גם מלמד אורקד מוסמך EDA בארץ. אני יוצא לעריכת מעגל. עכשיו, עורך מעגלים זה מי שעושה בעצם את הטרייסים על המעגל, נדבר על זה בהמשך, הוא צריך לקבל ממני מידע מסוים. המידע המסוים הזה צריך לבוא לעוס עד כמה שאפשר כדי למנוע בעיות. אותו דבר, אני גם כן סוגר את הקצוות עם המכניקה. שוב, אני לועס לו את כל החומר שאפשר, כל מה שאני יכול לתת לו, על מנת שהכל ילך חלק. בפרודקשן אני יוצא לייצור של PCB, ואני יוצא גם לקניית רכיבים, וכמובן הרכבת רכיבים על ה-PCB, נדבר על זה מיד. ברגע שהכל מורכב לי ובעצם מגיע לי PCBA, אוקיי? אחרי שאני מרכיב את הרכיבים על ה-PCB, אני מקבל PCBA, שזה PCB Assembly. אני מקבל אותו אליי למעבדה, ואומנם אתה לא רואים מצלמה, אבל פה יש לי כל מיני מעגלים יש לי במקרה הכינותי מראש, למי מכם שיודע. אז זה PCB, זה PCBA. PCB, PCBA. שימו לב לקונטור פה, הוא סתם ריבוע, ויש פה איזה שגם קטן, אם אתם רואים במצלמה.
אוקיי? איפה כל רכיב אמור להיות? המכניקר אמור להגדיר. 1,001 פרמטרים שאנחנו מקבלים מכל מיני דברים, אוקיי? מכל מיני גורמים שהכל צריך להיות מתואם, גם עם המכניקר וגם עם העורך מעגלים ובכלל. הברינגר זה בעצם המצב שבו אני מקבל את המעגל מוכן ואני מתחיל לבדוק אותו. לבדוק שכל מה שתכננתי עובד. לא תמיד זה עובד, אבל אם זה לא עובד אז עושים כל מיני תפירות, כל מיני תיקונים, כדי להכין את הכל לעריכה הבאה או לתיקונים הקטנים, אבל בגדול הוא עושה את העבודה, הוא חייב לעשות את העבודה כי ככה תכננו את זה. ברגע שגמרנו את הברינג-אפ, וחלקכם גם יודעים לקרוא לזה אפילו אינטגרציה, אנחנו עוברים ל-Final Design Review, שזה בעצם אני מציג ללקוח את כל הדברים, למרות שחלקכם, חלק מהאנשים אולי לא יגידו שה-FDR נמצא פה, אבל לא משנה. בקיצור, תיק קיצור, אני מראה לו מה ה-SOW היה, מה הצגנו לו, וזה הכל. אז אלה השלבים בעיקר, אוקיי? בעיקר אלה השלבים של פרויקט פיתוח. רגע, עכשיו נעבור למצגת הבאה. שאלות אם יש, דרך אגב. אוקיי. יש לי שאלה, תגיד איך קוראים לך. מורדי. מורדי. כן, מורדי. אמרת שהמכניקר הוא זה שממקם את הרכיבים ב-PCB? תכף קיבלתי את השאלה, הבנתי מה אתה שואל, תכף תקבל תשובה, ובוא נסכם שאם עוד 10 דקות לא תקבל את התשובה, תשאל אותה שוב בבקשה. בסדר? בסדר. לשאלתך טוב. בגדול, כן ולא. זאת אומרת, זו תשובה שהיא תכף תבין למה אני מתכוון. טוב. בפרויקט פיתוח יש בעלי תפקידים שכבר הזכרתי אותם, יש לי את המהנדס תוכנה, אוקיי? מהנדס FPGA, למי מכם שיעבוד עם FPGA, מהנדס חומרה, שזה עבדכם הנאמן, שהוא אחראי בגדול על רוב הדברים. עכשיו, בלי להשתחצן, אנחנו בדרך כלל המנהלי פרויקט האלקטרוני, בסדר? אנחנו צריכים לראות את כל המכלול. אז אם אתם עובדים בחברה, או אם אתם עצמאים, כאשר יש לכם כרטיס, לפתח כרטיס PCB, תחשבו על הכל. תגדילו ראש מאוד. תיתנו לאנשי התוכנה אפילו את הגיידליינס, מה אתם רוצים לעשות, למרות שלא תמיד זה פשוט, כן? אבל בגדול, אני זה שמחליט איך הכל ייראה, עד כמה שישמע שחצני. למרות שיש דברים שכמובן ילחיתו עליי מלמעלה, זאת אומרת, כשעשיתי נגיד GPSים לטילים, מן הסתם רפאל הורידו לנו הגדרות מאוד מאוד מדויקות, שאני לא יכולתי לעשות איתם הרבה. דברים מסוימים שאמרו כן לעשות, דברים מסוימים שאמרו לא לעשות. אבל זה סיפור אחר ברגע שאתה מתממשק למישהו גדול. בדרך כלל הפרויקטים שלי זה אני עם עצמי והחבר'ה שאני עובד איתם כבר הרבה שנים. אז זה נכון מאוד מה שאני אומר, אבל אני מנסה להגיד לכם, תנסו להגדיל ראש ברגע שאתם מתכננים PCB, לדעת איפה יתחברו לכם הקונקטורים, איך יהיה לכם הכי קל לעבוד, איך יהיה לכם הכי קל למתכנת להתחבר אליכם. ועוד כל מיני פרמטרים שעם הזמן, למי שיש לו ניסיון, כמובן יודע מה אני אומר. הלקוח יכול להכתיב את הרכיבים שתשתמש בהם? כן, בהחלט כן. בעיקר, אני אגיד לך מתי, האמת היא בצבאי וברפואי התשובה היא כן. ברפואי בעיקר מכתיבים לי את הסנסורים הספציפיים שהם רוצים, ועל זה אני צריך כאילו להתממשק. ובצבאי מגדירים לי הרבה דברים אחרים, כן, בטח. הרבה פעמים גם הצבאי באים עם דרישות של תתחבר על הפרוססור הזה, זה מה שיש לנו, אנחנו רוצים לעבוד על זה. בסדר, אין לי בעיה, ההפך הוא הנכון. הדבר שלוקח הכי הרבה זמן בפיתוח זה בחירת הרכיבים, כמה שישמע מוזר. זה הדבר שלוקח לי הכי הרבה זמן, הכי מתיש בעולם, ובייחוד בתקופת הקורונה היה מצב שבו, הרי תמיד מה שעושים זה בוחרים רכיבים, מסרטטים אותם, מתקדמים הלאה. בקורונה בחרנו רכיבים, וברגע שרצינו לראות אם יש מלאי, לא היה מלאי של רכיבים. אז הכל חזרה להתחלה, לבחור רכיב אחר. בקיצור, בקורונה למשל היה מצב שבו קנינו רכיבים ורק אז סרטטנו. זה היה די פסיכי. אבל זו הייתה תקופה הזויה כזו. דרך אגב, אם נקפוץ שנייה אחת לקורונה, אז הדבר הזה של חוסר ברכיבים, דבר שנקרא אלוקציה. בסדר? למרות שזה לא בדיוק מה שקרה בקורונה. אלוקציה כזו נתקלתי בשנת 2000, כאשר כל האוטומוטיב, כל תחום האוטומוטיב עלה לכותרות, אז המון חברות פשוט
סגרו להם מלאים גדולים אצל החברות ייצור שמייצרות רכיבים, ואמרו להם, תקשיבו, 1,000,000 רכיבים אתם שומרים לנו, לוולבו, ל-BMW, לא משנה מה, וזה דבר שנקרא אלוקציה, אז לא יכולתי למשל לקנות את אותו רכיב, כי וולבו סגרה את זה. עד כמה שישמע מוזר, זה מאוד נכון. האלוקציה הקודמת שראיתי זה דווקא כשעבדתי במודו, ואז גם כן היה איזו דרישה מאוד גדולה לרכיבים, וזה מצב שסתם קפיצה מהמצגת. הדבר הזה שאתם רואים עכשיו זה אחד הדברים שאני מציג תמיד בקורסים שלי, וזה נותן נופח מאוד יפה וטוב אני קורא לזה מה זה input ו-output. עכשיו אני אגדיל לכם את זה ואני אסביר בדיוק על מה אני מדבר. input ו-output זה אומר מה כל אחד במהלך פרויקט אמור לתת. אני אמור לתת לך נטליסט, אתה אמור לתת לי גרבר פיילס, אני אמור לתת לך מידע, תן לי DXF. זאת אומרת, יש הרבה מאוד אינפוטים ואוטפוטים במהלך הפרויקט, ואני מגדיר מה אני רוצה. זאת אומרת, לא מגדיר, סליחה, הגדירו לי מה צריך לעשות. זאת אומרת, עורך המעגלים לא מכיר את הסרטוט שלי, אוקיי? הוא גם לא אמור לראות את הסרטוט שלי. הוא אמור לקבל ממני מידע מסוים בפורמט שהוא רוצה. לדוגמה, דבר שנקרא נטליסט, זה הכל. לא מעניין אותו שציירתי את הרכיב בצורה כזאת. לא מעניין אותו שבחרתי רכיב A, B או C. אותו מעניין הפוטפרינט ונטליסט. ותכף אני אסביר לכם גם על זה. אז קודם כל, כאשר אני מתחיל פרויקט, אני מתחיל עם תכנון ארכיטקטורה. בחירת רכיבים, טכנולוגיה, דיברנו על הדברים האלה בדיוק, אוקיי? זה האינפוט. אני מסרטט את הסרטוט החשמלי, והאוטפוט שלי, ברגע שאני מסיים לסרטט את הסרטוט החשמלי, האוטפוט הוא בעצם קובץ DSN שזה הסרטוט, קובץ DRC שזה Design Rules Check, אני בודק את הסרטוט שלי, האם הוא תקין מבחינת פרמטרים מסוימים, בום שזה Bill of Material, אני צריך להוציא את זה לרכש, ונטליסט שאיתו אני יוצא לעריכה. עכשיו מי מכם שמכיר את השלבים האלה, אחלה. מי מכם שלא, אז בסך הכל אלה קבצים, ואני ברגע שאני מסיים את הסרטוט החשמלי, אני בעצם מוציא את ארבעת הקבצים האלה לגורמים שונים. ואני מחכה, אוקיי? אני נותן להם לעבוד, יש מצבים שאני עושה את זה, כן? אני גם יודע לעשות עריכת מעגלים, לא תמיד יש לי זמן, ולכן אני מוציא לעורך מעגלים. את הבום, את ה-Bill of Materials, אני מוצא לאיש הרכש, או שאני קונה את זה מדיג'יקי, ממאוזר, RS Electronics או כל מקום אחר, אוקיי? אז זה האוטפוט, זאת אומרת, אני כאן, האינפוט זה תוכנה, סרטוט תוכנה, האוטפוט זה את הקבצים האלה שדיברתי. ברגע שאני מוציא את האוטפוט של הנטליסט, אני יכול להעביר שרביט לעורך המעגלים. עורך המעגלים בעצם אמור לקבל, הוא אמור לעשות, מיקום רכיבים על הכרטיס, ראוטינג, שנדבר על זה גם כן, העברת קווים, מה שנקרא טרייסים, סטאקאפים, איך השכבות ייראו, הגדרת שכבות, שזה הגדרת שכבות במעגל, על פי פרמטרים מאוד מסוימים, תלוי גם מה הבורד שלכם, האם הוא low speed, high speed, יש לו RF, יש לו כל מיני פרמטרים אחרים שצריך לקחת בחשבון, שמשפיעים על הסטאקאפ, על איך אני שם את השכבות על המעגל. ברגע שהוא מסיים, הוא מוציא לי קבצים שנקראים גרבר פיילס, אבל חכו שנייה אחת. תראו מה עורך המעגלים אומר לי, תקשיב, אם אתה רוצה שאני אתחיל לעבוד, אתה צריך לתת לי שני דברים. האחד זה נטליסט שדיברנו עליו, הוא בא מהסרטוט, אבל אני רוצה גם קובץ שנקרא DXF. DXF זה בעצם קובץ דו-ממדי שמגיע מהמכניקר. תכף תראו איך הוא נראה. אבל תשימו לב שפה אני מוציא את המידע למכניקה. המכניקה עובדת איתי במקביל, כמו שאמרתי לכם. ולכן הוא צריך לקבל ממני מידע, ועוד מעט הוא גם מכניס לי מידע. המידע שהוא מכניס לי זה אותו קובץ מכני שנקרא DXF. בלי זה, עורך המעגלים לא יכול בכלל להתקדם. וזו התשובה הראשונה למורדי, שתכף תראה את התשובה הסופית. אוקיי? ברגע שעריכת המעגל מסתיימת, אני בעצם מזמין את הרכיבים. הרבה פעמים אני עושה את זה במקביל, אבל אני אוהב תמיד שכאשר עריכת המעגל מסתיימת,
רק אז אני מזמין את הרכיבים, כי יכול להיות שטעיתי, יכול להיות שהעורך מעגלים נתקל בבעיה בעריכה. עכשיו, אם הייתי מזמין מיד את הבום כאן, אתם רואים כאן, יכול להיות שאולי הייתי צריך להשלים, לתקן או כל דבר אחר, ולכן ברגע שהוא מסיים את עריכת המעגל, אני אוהב לצאת לייצור. א', לייצור של PCB מן הסתם, וגם לקנות את הבום. כדי שנצא לייצור של PCB, אני צריך שהעורך ייתן לי output. האוטפוט של העורך עם כל הבלגן שפה, זה קבצים שנקראים גרבר פיילס. אוקיי? קבצי גרבר, או בעברית קבצי ייצור. אין לי מושג למה קוראים לזה גרברים, אבל זה מה שזה נקרא. יש עוד כל מיני סוגים, כמו אתם תשמעו למשל קבצי ODB. בסדר? זה קבצים שבלאו אחרי העורך מוציא, זה בלחיצת כפתור אצלו, זה נורא תלוי באיזה מכונה או בפורמט עבודה שאלה שתרכיבו אצלם רוצים את זה. אז כאשר יש מצב שתביאו גרבר פיילס, אבל קבצי ODB זה קבצים יותר מפורטים. ולכן הרבה מאוד יצרנים יגידו לכם, עזוב את הגרברים, תביא את ה-ODB, אני רוצה אותו. ברגע שאני יוצא לייצור, אני מחכה מסין, בדרך כלל אני מייצר בסין, למרות שיש חברות צבאיות שלא מאשרות לייצר בסין, ואז אני עושה את זה בארץ. יש כמה חברות בארץ שעושות ייצור של PCB, Printed Circuit Board, ואיתם אני יוצא. בינתיים, זוכרים שהזמנתי את הבום, אז מגיע לי הקיט של הרכיבים, והקיט הזה מגיע לי בקופסה יפה מדיג'יקי, וברגע שזה מגיע לי, אז אני מקבל את ה-PCB, והולך ועושה בעצם הרכבה. אוקיי? כאשר אני רוצה להרכיב, נדבר על זה איך אני רוצה להרכיב, האם אני רוצה להרכיב את זה ידנית, או אולי אני רוצה להרכיב את זה אוטומטית על מכונה. אבל either way, אנשי ההרכבה יגידו לי, תקשיב, יש לך כמה קבצים שאני רוצה לקבל. אני רוצה את הבום, כי הם משווים את הרכיבים שיש לי על הכרטיס. אני רוצה את קבצי ההרכבה, שזה קבצי אסי. אוקיי? יש קבצי הרכבה שנקראים קבצי אסי. כאשר עורך המעגלים מסיים את העבודה שלו, הוא מוציא לי לא הגרברים, הוא גם מוציא לי קבצי אסי, אסמבלי. ברגע שאני מרכיב את כל הדברים האלה, אני מקבל את המעגל מורכב, ואז אני צריך לבוא ולעשות את אותו ברינג-אפ נחמד, שיושב לי פה, אתם לא רואים את כל המכונות שלי, כן רואים אפילו, רואים אותו פה בזווית העין, ומקווה שלא יעלה לי עשן. אני מקבל את המעגלים מורכב, אני בעצם עושה את כל הדברים האלה, ומכין את כל הדברים על פי ה-SOW. ברגע שאני מסיים ועושה לו את הברינג-אפ כמו שצריך, שימו לב לנקודה, הברינג-אפ הוא שלב שבו אני מציג פונקציונליות מלאה עד כמה שאפשר, אוקיי? זה לא מוצר שאיתו יכול ללכת ולהתחיל לשווק אותו במס פרודקשן. זה מאוד לא חכם לעשות את זה, למרות שיש לי חברה שזה הבייבי שלי, אני כבר 7 שנים איתה, ובגלל מפאת חוסר הזמן, לקחו את הסיכון, והאב טיפוס נמצא כרגע ב-63 מדינות, ועובד. אוקיי, עובד בינתיים, יש לו תקלות וקצת קרחצנים, אבל בדרך כלל אב טיפוס זה סוג של POC, Proof of Concept. והלקוח צריך להבין את זה. כי בדרך כלל יש תיקונים ושיפורים ודברים מהסוג הזה, בדרך כלל מהגרסה השנייה והלאה מתחילים כבר לגדול בנפחים. גם קרה לי הרבה פעמים שבא הלקוח אומר, תייצר לי 1,000, אני משלם. אז אני מייצר לו רק 3. בסדר? כי אני לא רוצה שהוא יבזבז כסף, ואחרי כמה זמן הם קולטים שבעצם אין חכם כבעל ניסיון. נעבור שנייה אחת לדף הזה של המכניקה. המכניקר הוא גם כן אישיות נחמדה. אני עובד עם בערך 10 או 12 סטודיו לעיצוב. אני קורא להם מכניקרים, אבל הם קצת נעלבים. הם בעצם הם מעצבי מוצר. בסדר? זה השם הנכון שלהם. מדהים מה שהם עושים, באמת. אנשים, יש להם חשיבה מדהימה. כאשר אני פונה למכניקר ואומר לו, תקשיב, יש לי פרויקט א' ב' ג', אני נותן לו את ה-SOW, ובעצם אני נותן לו את ה-MRD או ה-SOW, ואני רוצה שהוא יבנה ויכין לי קבצי DXF. בסדר? תכף נראה איך נראה קבצי DXF, אבל זה האינפוט שאני מקבל לעורך מעגלים. אוקיי? ברגע שהוא מייצר את ה-DXF, ואני בעצם מקבל תלת מימד מהעורך, תכף אני אראה לכם איך נראה תלת מימד,
אז הוא יכול לקחת את התלת מימד, את הסטפ פייל, לשים אותו על המכניקה שלו, ואילו העורך מעגלים יכול לקחת את המכניקה של המכניקר, ולשים אותו על תוכנת העריכה. ככה יוצא מצב שיש לי שתי מצבים שבודקים את המכניקה, קו נטוי אלקטרוניקה, ויש לי התאמה מכנית לכרטיס. אוקיי? אז זה בעצם, זה בגדול מה שעושה איש המכניקה, וזה לא מעט. שאלות? עכשיו, נדבר על דברים סליחה, שכבר מנחם, יש הזכרנו. שאלה כמה אתה... בצ'אט, אם זה לא הביצה והתרנגולת. רגע, סליחה, צ'אט. טוב, זה לא הביצה או תרנגולת. דוד. דוד שואל? חיובי. כן. לא הבנתי את השאלה, אני מצטער. זאת אומרת שאם המכניקר מתחיל לתכנן איזה משהו, והאיש מעגלים מתכנן משהו אחר, והפור פקטור לא מתאים, או שצריך להגדיל או שצריך להקטין, אז זאת הכוונה שלא בצד. לא, אח שלי, לא. לכן אמרתי, וגם אני אומר את זה תמיד בקורסים שלי, אתה המנהל פרויקט. אוקיי, שים לב מה אני אומר, אני לא צוחק, אני באמת לא צוחק. אני לא אומר את זה סתם. אתה המנהל פרויקט. עכשיו תראה, המכניקר לא עושה דברים out of the blue. אוקיי? אתה יודע מה? תן לי עוד שנייה אחת, אתה תראה איך נראה קובץ DXF, ואז תראה שאין לאף אחד אפשרות לעשות אחרת. כי, עוד שנייה, בסדר, עוד שנייה, דוד, יש לי גם חוב קטן למורדי, אתם תקבלו שניכם את הדבר הזה. בסדר? אתה גם קורא למכניקר את הסטאק-אפ ייצוג החומר של ה-PCB? עוד פעם, תחזור על השאלה. גם קובע לעורך מעגלים הסטאק-אפ והחומר של ה-PCB, אם זה FR4 או חומר אחר, אם זה עבור הייספיד. הוא לא קובע, אני קובע. אני מחליט איזה. השאלה במקום, אבל אני זה שמחליט. זאת, למכניקר לא אכפת לו מצידו שתעשה את המעגל מקרטון. אוקיי, הוא רק צריך לדעת מה העובי של הקרטון. אם אתה הולך למעגל שהוא PCB, שהוא FR4, שזה הירוקים שכולנו מכירים, למרות שהיום זה בא בצבעים אחרים. דרך אגב, מה ראשי תיבות של FR4, אתם יודעים? אוקיי, אז אני אגלה לכם. זה Flammability Rate 4, בסדר? זה ההגדרה שלו מבחינת בטיחות או דברים מהסוג הזה. יש גם FR1, שזה כמו קרטון, ואני לא צוחק, זה דבר שהוא פשוט הזוי. אבל ה-FR4 יש לו מגבלות מאוד מסוימות בתדרים גבוהים, ולכן ברגע שאני עושה High Speed Board Design, אז אני חייב לעבור לקטגוריה יותר גבוהה, שיותר אלמנט שהוא נקרא משהו קרמי, ברח לי השם. ברח לי השם, תכף אני זכר. הקרמי פשוט לא בולע את התדרים. ברגע שיש תדר נורא נורא גבוה, אז ה-FR4 יבלע את האותות. ברגע שיש לי את החומר הקרמי הזה, אפשר להריץ עליו תדרים יותר גבוהים. עניינים של פיזיקה מרתק לחלוטין, אבל אני מגדיר, דורון, אני מגדיר את זה. לעורך מעגלים, עורכי מעגלים, אם יש לך עורך מעגלים טוב, הוא ירים דגל, ויגיד לך, תקשיב, אני מכיר את הרכיב הזה נראה לי high speed, או סתם דוגמה, אתה מעביר פה תדרים גבוהים, אתה לא יכול להשתמש ב-FR4. אוקיי? העורך מעגלים הוא איזשהו מין, שוב, לי יש שני עורכי מעגלים, אחד באלגרו ואחד באלטיום, והם סוג של מין כזה גייט קיפרים, להרבה דברים שאני עלול אולי לטעות בהם. למרות שהתוכנות היום, שים לב דורון מה אני אומר, התוכנות עריכה לא ייתנו לעורך מעגלים להוציא כרטיס נגיד על FR4, כאשר עושים נגיד תדרים מסוימים או עושים תאומים לדברים מסוימים. אז לכן הוא, רוג'רס, זה השם של המוצר, זה השם של הכרטיס. לכן הוא ימליץ לו לעלות לרוג'רס, לחומר שנקרא רוג'רס, אוקיי? אז יש לי עוד, תמיד אני חייב איזה מישהו שיסתכל עליי, תמיד אני אסתכל, גם לי יש ניסיון, אז אני יודע מתי אני גם אמור להתייעץ. דרך אגב, יש אנשים שהם אחלה, הם נקראים טכנולוגיים, והם נותנים תשובות מדויקות, אז לשאלתך דורון, המכניקר לא מחליט, אני מחליט, ואני צריך להחליט טוב.
בסדר? כן, התכוונתי, אתה לא המכניקר, אבל אתה גם מחליט לעורך על סידור השכבות? שאלה יפה. אה, תראה, עוד פעם, אני קצת, כן. התשובה היא קודם כל כן, בסדר? אבל מהסיבה שאני לא, שוב, מהסיבה שיש לי שני אורחים שאני מאוד מאוד אוהב לעבוד איתם, והם מקצוענים, אז קרה מקרה שפעם אחת ביקשתי שהוא יעלה איזה שכבה למעלה, דבר מטומטם לחלוטין, שלא באמת עשה משהו מיוחד, אבל תמיד תתווכחו, תמיד תקבלו את הנקודת מבט. בדרך כלל אם אני אענה לך תשובה הכי אמיתית, אני נותן לו יד חופשית, אבל אני בודק אותו בארבע עיניים, כי מה לעשות, ברגע שהוא גומר את העריכה, אני חותם על זה, אוקיי? ואם זה לא עובד, בעיה שלי. אבל אני בודק את הסידור שכבות שלו, אבל גם אני יודע מה אני רוצה. ובדרך כלל אנחנו כבר מדברים ביחד באותה שפה. אם נגיד עכשיו, אם אני אנסה רגע לענות לך, אם אני עכשיו אגיע למקום חדש ואני אגיע לעורך חדש, אז אני בהחלט אגיד לו מה אני רוצה. יכול להיות שאז הוא יבוא עם אג'נדה אחרת ויגיד לי לא, אני רוצה אחרת, אז אם יש לך ניסיון, אתה יכול לראות, אולי הוא צודק. אם אין לך ניסיון, אתה יכול להתייעץ. מצד שני, אל תקבל תמיד את מה שהוא אומר כמובן מאליו, אבל בגדול, כן, הוא בוחר את השכבות. בסדר? תסתכלו רגע על השיקופית הזאת, שהיא שיקופית די מטומטמת, אבל היא כל כך חשובה. ועכשיו אני אשאל אתכם ככה, יש לי בעצם רכיב, זה אותו רכיב, כן? פשוט העתקתי את זה מדפי הנתונים, וכמו שאמרתי, השלב שלוקח הכי הרבה זמן לעשות בפרויקט, זה בעצם בחירת הרכיבים. ועכשיו יש לכם פה 3 רכיבים שהם אותו דבר, אוקיי? הם עושים את אותה אפליקציה, אני אוהב לקרוא לזה אפליקציה, כי אז לאנשים שאין להם ניסיון, הם הרבה יותר קל להם להבין. אז עכשיו, אל תתייחסו לתמונות האלה פה בצד, לתמונות התלת מימד. תסתכלו דווקא על הפוטפרינטים, אוקיי? על האריזות, על הפוטפרינטים, ושמתי לכם אותם פה, כדי שתראו שיש לי 3 סוגים של אריזות, אבל בואו נדבר בשפה המקצועית, אז 3 פוטפרינטים, ועכשיו אני שוקל איזה לקחת. כולם אותו מחיר, אין לי בעיה של מחיר, אני מלך העולם, אתם בסדר, אוקיי? אני בחרתי את זה. אוקיי, בואו נקרא לזה 1, 2, 3. 1 זה העליון, 2, 3. אני בחרתי את 2. אני צודק או לא? יכול להיות שכן, אבל גם אולי שווה לבדוק מול מפעל הרכבות, אם יש לו את היכולות ההנדסיות לבצע את ההרכבה. קיבלתי דורון, אתה צודק, יש לו, אני איתך. תלוי מה הצרכים שלך. תלוי מה הצרכים שלך. מה זאת אומרת, מה ועוד הצרכים? פיזי של כרטיס. הופה, מי אמר את זה? דורון. דורון. אוקיי. דורון, אני איתך, בסדר? רציתי לשמוע את הדבר הזה. אתה יודע מה? מה דורון אמר? דורון אמר, תלוי בגודל הפיזי של הכרטיס. אוקיי? אז בואו נגיד שאני צפוף מאוד. סליחה, אני מתנצל. אני צפוף. אז אני מסכים איתך, דורון, אני הולך איתך, בסדר, אתה איש שאני מתייעץ איתו. אמרנו ש2 לא טוב, אז אולי 1 או 3. יש לי מקום ל1, רגע, אני אגיד לך. יש לי מקום ל1 ויש לי מקום ל3. בסדר? אני יכול את שניהם. אני מסכים איתך ש2, מה שבחרתי, לא טוב לי. כי הכרטיס שלי הוא קטן מדי, והוא צפוף לי, והוא תופס לי הרבה נדלן. אבל ל1 ול3, יש מצב צו. מה היית בוחר? מה הייתם בוחרים? תלוי במחיר, תלוי באבילביליטי. אפי, נכון? כן. אפי, עזוב, מחיר, אותו מחיר, אני איתך. אני רוצה להוריד את הטולרנס הזה של המחיר. פיזור חום אם צריך. אוקיי, נו. תן לי עוד. תלוי קודם כל אתה צודק. תלוי בטכנולוגיה של ה-PCB. מה, אתה מתכנן PCB פשוט, PCB מורכב יותר? מקובל, שי, הכל טוב. PCB פשוט. כמה רכיבי BGA יש לך? כי אם אתה רוצה להרכיב גם BGA וגם איזה סויק או משהו, אבל אתה אומר רגע, בואו נגיד שזה הרכיב היחידי. מקובל, אתם צודקים 1,000,000%, זה בדיוק מה שאני רוצה לשמוע. אבל אמרו פה פיזור חום שאני מסכים, תכף נדבר על זה, אבל עוד פעם אני אשאל אתכם,
יש לי מקום לשתי הרכיבים, או BGA או את מספר 1. BGA אתה חייב מכונה, באחד אתה להשתמש במלחים גם, ידני. אוקיי, אז אתה אומר ש-BGA אני חייב מכונה, והעליון... אפשר גם ב-BGA ידנית, אבל צריך לא, מישהו עזוב, מאוד... בוא, אני מסכים מה שאתה אומר, בוא נגיד שאנחנו לא חורנים, BGA זה מכונה, והעליון זה ידני. אני איתך, דורון, אנחנו בסדר, אוקיי? אני מתלבט, אני לא יודע, אני לא יודע מה להחליט. אני רוצה או 1 או את 3. מה הכי טוב יהיה לי לדעתכם? תנו, מה הייתם בוחרים? שכבר עשית לו עריכה בעבר ויש לך ניסיון איתו. תשובה טובה, אני מתעלם מזה, זה לא רציתי לשמוע. זה שאלה, זה נכון, אבל זה אולי לא... משקל? אני, עוד פעם, או... שנייה, סליחה מורדי, אני איתכם, מה שאמרתם הוא מאוד נכון, אבל כרגע בשביל הדיון הזה אני בכוונה מוריד את האלמנטים שאתם מעלים. בעיקרון הכי פשוט זה הכי טוב, שנקרא לא להיכנס לטכנולוגיות של BGA אם אתה לא חייב, אם הנדל לא... למה? אני איתך, יאללה, שי, אתה ליד. מבחינת דיבאג, לדבק את תודה רבה. שי, אני ממנה אותך כרגע ל-VP R&D. זה בדיוק מה שרציתי, למרות שאמרתם את כל הדברים שהם מאוד נכונים, בסדר? פיזור חום, כמובן, נורא תלוי, האם אני יכול, יש לי מקום לפזר חום או לא, אבל אני קיצצתי לכם את זה כי רציתי בדיוק את הדבר הזה. תראו, אני לא אוהב BGA, משתי סיבות והעליתם אותם פה. קודם כל, BGA אני חייב מכונה, לא תמיד, אבל אני חייב הרכבת מכונה, ואם אני לא מרכיב את זה על ידי מכונה, בואו נגיד שאני צריך X-Ray, או להסתכל על זה בצורה אחרת, לא בא לי טוב בעין. הוא גם קטן מדי, ואם צריך לעשות לו החלפה, נורא קשה יהיה לי. מצד שני, רכיב מספר 1, שהאריזה שלו נקראת DCU, יש לו רגליים החוצה, אוקיי? קל לי להרכיב אותו, קל לי לדבג אותו, קל לי לגוע בו, הכי טוב בעולם, אוקיי? אז הכל תלוי, זה לא תמיד נכון, כן? כי הכל תלוי בגודל של הכרטיס, כמובן. כי אם היה לי כרטיס מאוד מאוד צפוף, הייתי חייב ללכת ל-BGA. אבל שימו לב שהיה לנו פה דיון של משהו כמו 5 דקות, או טיפה יותר, על דברים שהם הכי נכונים. הם הכי נכונים. עכשיו, אם אני יודע שיש לי מעגל כזה גדול, בחיים לא תראו אותי שם BGA. בחיים. אין שום צורך. אין שום דרישה לזה. זה שהוא BGA זה לא שהוא יותר טוב מזה או מזה. זה בדיוק הנקודה. את ה-BGA אני לוקח רק במקרים מאוד מאוד קיצוניים. או כשאני חייב, למשל, ב-RF אני חייב רכיבים מאוד מאוד קטנים, ודפי הנתונים של אנטנות למשל מגדירות לי דבר מאוד קבוע, כבוד, אין לי מה לעשות. אבל בדברים אחרים, אז בבירים בחומץ, אין מצב. אתם תראו אצלי רק רכיבים שהם רגליים הצידה. עד כמה שאני יכול. קל לדבג אותם, קל להחליף אותם, קל להלחים אותם, ואם אתם לא יכולים לבד, קחו את זה למלחימה, היא תעשה את העבודה. תלוי גם במספר ה-IOים שאתה צריך. אם יש לך עכשיו, אתה צריך רכיב עם 300 IOים, אין רכיב שהוא עם רגליים החוצה שמאפשר לך את זה. אתה חייב... לא, ברור, אחי. אני מסכים איתך לחלוטין, אבל אז רכיב של 300 IOים, אני מעריך שלא ייתנו לך את זה יותר מאריזה אחת. אבל עוד פעם, אתם צודקים, אני סתם איך קוראים לזה מציק לכם, כי זה המטרה, זה בדיוק הדיזיין. אבל הגישה היא נכונה לגמרי. כן, לחלוטין. אני רוצה שתחשבו את זה, זה בדיוק מה שצריך לחשוב. זה בורד דיזיין, זה בדיוק הנקודה. אוקיי? שאלה. כן. בדיזיין נכון, אני הייתי נותן לזה פחות משקל על יכולת הדיבאג, כיוון שהייתי מאפשר יכולות בדיקה עוד בשלב תכנון הכרטיס. אפי, אתה עכשיו ב-proof of concept, תאמין לי, אתה עושה דברים שאתה לא בדיוק יודע אם זה ב-100% יעבוד או לא 100% יעבוד. הצעה אישית שלי, כן? תן לעצמך את האפשרות לעשות לדבג את עצמך בקלות. עכשיו תראה, אם זה כרטיס שכבר ייצרת, אוקיי? ועכשיו רוצים להקטין אותו, אין לי שום בעיה שתיקח את הרכיב הזה ותחליף לזה. כי אין הבדל, זאת אומרת, כמובן... לא, BGA הייתי... כל עוד לא נדרש בצורה הכרחית, הייתי לא מסתכל על בכלל. מסכים לחלוטין. אני מתנצל רגע, טל, אתה שלחת הודעה
בצ'אט שאלת גובה פיזי, וזה גם נכון, כן? אבל תכף נדבר על זה באותה שאלה שאני צריך להחזיר למורדי ולדורון, אם אני לא טועה. בסדר, זה בחירת רכיבים. דרך אגב, טל אמר גובה פיזי, ונכון, הוא צודק, זאת אומרת, אם הרכיב הזה היה גבוה, וכמו שאתם רואים פה בתמונה הזאת, אולי נכנס, אז בהחלט הייתי צריך לרדת ל-BGA, זאת אומרת, זה גם נקודה נכונה, אבל כל פרויקט הוא, תמיד אני מתחיל אותו מסקרץ', כי הוא כל פעם תופס כיוונים אחרים ממה שאנחנו חושבים. אבל זה הכיף, כי כל הזמן המוח עובד. השרטוט החשמלי, ותכף אני אגדיל את זה, זה דבר קצת לא יפה להגיד, אבל ברעיון עבודה פעם ביקשתי ממישהו שיראה לי שרטוטים שהוא עשה, הוא בא, יש לי ניסיון פה, יש לי ניסיון פה, ואני קצת חסיד של שרטוטים יפים, ואמרתי לו, תראה לי שרטוט שלך, ולא קיבלתי אותו לעבודה. שרטוט זו שפה, אוקיי? שרטוט שהוא לא יפה, זה אומר שאתם לא יודעים לדבר את השפה. עכשיו, אצלי בקורס, אני עושה קורס של 3 שיעורים מהקורס, זה שרטוט. אני לא רוצה שתסרטטו, אני פשוט רוצה שתבינו מה אני רוצה לראות בסרטוט. ואני אסביר למה אני מתכוון. שמתי פה 2 תמונות. התמונה הזאת, מקווה שאתם רואים אותה מספיק טוב, אבל לא משנה אפילו אם היא חתוכה. מישהו מכיר את הסרטוט הזה? למרות שזה כתוב פה. ארדואינו אונו, אוקיי? כולנו מכירים אותו, הבחור הכי חזק בשכונה, מסתובבים איתו, כולנו מתעסקים איתו. דרך אגב, חברת ארדואינו הורידה את האלקטרוניקה לזנות, ברגע שלקחה רכיבים של הטמל, ובנתה לנו את הארדואינו, שבעצם שחרר את העולם מדבר שנקרא מינימום סיסטם למי מכם שמכיר. אבל תסתכלו על הסרטוט הזה. זה באמת, זה הסרטוט של ארדואינו אונו. אמיתי. אמיתי. מי שסרטט את זה, צריך להוריד לו את האצבע. שלא יסרטט עוד סרטוטים כאלה. הקטע הוא שהכל עובד, אז אין לי אפשרות לבוא אליו בטענות. אבל ככה לא מסרטטים. תראו את הבלגן פה. תראו את הבלגן פה. איפה הקו הזה הולך? לאן זה מתחבר? אני מכיר כבר את הסרטוט הזה, כי אני כל הזמן עוקב אחריו, אבל אני זוכר שכל פעם אני צריך לשבור את הראש ולהבין מה? למה האדמה כאן עולה למעלה? אתם רואים את האדמה הזאת? זה דבר שמטריף אותי. האדמה צריכה להיות ככה, למטה. עכשיו תראו סרטוט שלי. אוקיי? לא שאני כזה חכם, אבל אני כן יודע לסרטט. סרטוט שלי אמור להיות מסודר. אדמות למטה. VCC למעלה. יש לי flow על סרטוט, אוקיי? הפלואו זה אומר שיש כיוון שנכנס מתח, עובר את המעגל ויוצא, אוקיי? זה סרטוט שהוא נכון, וזה של ESP32. אוקיי? זה מעגל נורא פשוט שעשיתי. אבל תראו, הסרטוט יפה. לדעתי הוא יפה. הוא גם מובן. יש כאלה שיגידו אולי לא. אבל הוא מאוד מובן. אם אני עכשיו אתן לכם את הסרטוט הזה, אתם תבינו מהר מאוד מה קורה פה. בלי לשבור את הראש יותר מדי. אני רוצה רגע לשים את תשומת לבכם לדבר הזה. Mechanical holes, אוקיי? הגדרתי פה 4 חורים מכניים, ותכף אני בכוונה עושה איזשהו טיזינג למשהו שאני הולך לדבר עליו. אבל שוב, תסתכלו. אצלי לא תראו אדמה שנמצאת למעלה. לא תראו VCC או מתח שנמצא למטה. ככה מסרטטים. אוקיי? זה סרטוט. עכשיו, אני קצת רגיש לדבר הזה, לכן אני קצת נשמע כועס. כי גם מהנדסים שעבדו תחתיי, וגם כמובן מהנדסים שאני מקבל סרטוטים שלהם, ברגע שאני רואה מישהו שמסרטט נכון, הוא יודע מה הוא עושה. באמת שהוא יודע מה הוא עושה. אוקיי? אז רק שתדעו, בקטע הזה, צריך לדעת לסרטט. הסרטוט החשמלי הוא הבסיס לכל המעגלים. אוקיי? לכל המעגל שאותו תתכננו. אם לא תתכננו אותו טוב, הוא יצא פרטאץ'. יש לנו תוכנות המובילות בשוק, זה אורקד, שעדיין נחשבת המובילה בשוק, אלטיום, שכתבתי אותה עם טעות כתיב לדעתי, מנטור גרפיקס, שהיא נחשבת state of the art, אבל בעיקר נמצאת בתחום בחברות הביטחוניות, אוקיי? למרות שאישית אני מאוד מאוד לא אוהב אותה. איגל היא תוכנה חינמית, קיקד, תוכנה מצוינת חינמית, גם איגל, ו-Easy EDA זה כזה תוכנה חינמית למתחילים. האיגל והקיקד
נותנות עבודה, הן עובדות יפה מאוד, הן חינמיות, אז למי מכם שלא רוצה לשלם כסף על רישיונות וכאלה, באמת שיכול לסרטט, אבל לא משנה לי אם תסרטטו באיגל או בקיקד או באלטיום או באורקד, העיקר שתעשו את זה בצורה מסודרת. אפשר שאלה? בטח. במשפט אחד או שניים, מה לדעתך היתרונות של אורקד על פני התוכנה השנייה? על אלטיום? כן, אלטיום, החדשה. כן. שתיהן מצוינות, באמת שתיהן מצוינות, אבל החיסרון הגדול של אורקד לדעתי, ואני אשתף לכם תכף מסך כדי שתראו מה אני מתכוון, לאלטיום יש תלת מימד לפנתיאון. אז הנה האלטיום, אתם רואים את המסך שלי, זה מעגל רפואי שעכשיו אני עובד עליו. התלת מימד שלו הוא פשוט תענוג. זה לא רק התלת מימד של אלטיום, זה כל יכול העריכה להיות. בו, הרבה יותר הממשק, יכול ידידותי, להיות, מעכבר, אבל בשונה מהלגו. כן, כן, אז כן. במה אורקד טובה יותר? שוב, האורקד היא מאוד מאוד ותיקה, יש לה המון פיצ'רים, אבל האלטיום נוגסת לה בטוסיק מאוד מאוד חזק. אני אגלה לכם סוד קטן, אני מסרטט באורקד, והעורך מעגלים שלי עורך באלגו. סליחה, באלטיום. אתם רואים כרגע אלטיום על סרטוט אורקד. זאת אומרת, יש אפשרות המרה, אבל נורא נוח לי לעבור באלטיום נורא נוח לי לעבוד. התלת ממד שלו נהדר, אני מאוד מאוד אוהב אותו, הממשק שלו כיפי, למרות שאני גם עובד באלגו. אבל זה הסיפור בגדול. זאת אומרת, נורא... עוד פעם, הוא בועט. הוא עוד מעט ייקח את אם אורקד לדעתי לא יעשו משהו מהותי בתוכנת עריכה שלהם, אז האלטיום ינגוס בו חזק מאוד. יש פה המון מידע בכל הנקודות שאתם רואים פה, יש פה המון מידע בכל טרייס שעובר, תלוי בפרויקט הספציפי הזה אין קווים דיפרנציאליים, אם אני לא טועה, אבל בגדול זה הסיפור. זה שהם בתשלום, מה הם מציעות לך אקסטרה ביחס לחינמיות? כלומר, אם אני עכשיו רוצה להתחיל, איזה סיבה יש לי לשלם את זה ולא להיות עם החינמיות for good? גם אורקד, אלטיום קצת בעייתית בקטע הזה, אבל אורקד, אם אתה סטודנט במכללה, או אם אתה סטודנט שלי גם, בקורסים שלי, אורקד נותנים לך, אני מקווה שהם עדיין מחזיקים את זה, אבל רישיון לשנה לכלים שלהם, אבל אז הם מגבילים אותך ב-72 נטים, ב-72 קווים. בשביל אנשים שמתחילים זה אחלה. מצד שני, אז אתה יכול לעבוד באורקד, אני לא יודע לגבי אלטיום, אני חושב שהם לא נותנים שום דבר כזה. לאלטיום אני חושב שיש כלי שהוא טיפה יותר לייט, הוא נקרא סירקט מייקר. סירקט מייקר, כן. והוא של אלטיום? הוא חינמי, כן. הוא מיועד כן, למייקר. אבל הוא חצי כוח. זהו, אני מנסה להבין למה הם עולות כסף פשוט, כאילו למה אתה משלם להם רישיון אם יש לך חינם? התמיכה. באורקד הם נותנים לך ספורט, באלטיום למשל הם נותנים לך משהו 365. רגע, עצרו. מה זה 365? תמיכה של אודי? רגע, אני אענה את מה שדורון אמר. תראו, המקצוענים, בסדר? אני תופס מעצמי מקצוען לרגע, עובדים על התוכנות עם רישיונות והכל בסדר, ואלה תוכנות טובות. הקיקד והאיגל מצוינות, אבל שחף, שים לב, גם הן מגבילות אותך בהתחלה בחינמיות שלהם למספר קווים, אבל מספיק טוב. אחרי זה אתה צריך לשלם כסף $100 לשנה, או איזה משהו די מצחיק. עכשיו, גם אני, שאני המקצוען, נתקלתי באנשים מקצוענים לא פחות ממני, שעשו עבודות על איגל ועל קיקד, ויצאו למס פרודקשן. שמשווה כמה עולה רישיון של אלטיום או של אורקד? של אלטיום, אם אני לא טועה, בסביבות ה-20,000 שקל, אם אני לא טועה, ואורקד טיפה יותר זול. כן, אבל עוד פעם. אני לא מצליח למצוא את העניין למה של 20,000 שקל שיש לו תוכנה חינמית. בסדר, לאנשי אורקד זה אני איש אורקד, קשה לי מאוד עם האלטיום. אז אני מה דעתך איזי EDA, אגב? אני עובד, איזי EDA, אני עושה איתה כל מיני פרויקטים שאתה יודע, שאין לי זמן לכלום, אז אני, הנה, למשל, עשיתי איזשהו מעגלון כזה מפגר. כן, אני ברמה החובבנית, אני משתמש בה כאילו... גם אני בשלבים של העריכה, גם אני חובבן.
אבל אם נגיד הייתי צריך לעשות איזה מעגל כזה, אתה יודע, של איזה מתאם לאיזה משהו, אז עשיתי את זה ב-Easy EDA, טיק טק שיק שלק, וזה עובד, הכל טוב. אבל Easy אגב, EDA... יש להם עדכון גדול עכשיו, נכון, יש להם נכון, גרסת פרימיום. נכון, נכון, אין ספק. אגב, אבל זה בכל הוביל זאת, אותי שאלה שלך בעתיד אולי, בהמשך המצגת, כי Easy EDA היא מחוברת ישר ל-JLC PCB, ואתה ממש יכול גם להזמין מהם שירות של מיקום הרכיבים כבר, אתה מקבל את הכרטיס קומפלט עם רכיבים מולחמים. אוקיי. אז מעניין אותי אם אתה בייצור אז שלך עושה בוא... גם דברים כאלה. רגע, מי אמר את זה? בר, נכון? כן. בר, בוא נסכם שבשיקופית האחרונה אני אשמח אם תזכיר לי ונדבר על זה, בסדר? כי זו נקודה שהיא נכונה, אוקיי? אין בעיה, תודה. רציתי לשאול, האם, איך ההתייחסות לתכנון EMI RFI, נו. וכן, מה ההתייחסות ל-mechanical environment של תדרים עצמיים, חוזק וכדומה. הבנתי את השאלה, היא שאלה קצת גדולה. תראה, התשובה שלי תהיה קצת מתחמקת, אבל היא נכונה, אוקיי? האחריות היא עליך, חנוך. האחריות היא עליך, כי ברגע שאתה בונה דברים על המעגל, אתה צריך לדעת איך לעשות את זה, אוקיי? אני אנסה רגע להיזכר שנייה אחת לראות איפה אני יכול להראות לכם איזה מעגל, שאני אסביר את מה אני מתכוון. אני תכף אזכר, אבל האחריות היא עליך. עכשיו, אתה צריך לדעת, אם יש לך רכיב שהוא מרעיש, לשים אותו רחוק מרכיב אנלוגי, אוקיי? כן, ברור. הדברים שאתה שואל הם זו שאלה ענקית, אבל זה הבורד דיזיין. אוקיי, עכשיו, שוב, בקורס שלי אני נותן דגשים מסוימים ודוגמאות לדברים שאני עשיתי, אבל גם אני לא חף מטעויות. זאת אומרת, אם נכנסתי איזה תדר של איזה 10 מגה-הרץ באיזשהו מקום, אני יכול לחפש את הזנב, אבל אתה יודע מה, תסתכל, אתם רואים את המצגת, נכון? כן. אז תסתכל למשל דברים שאני תמיד עושה, ואני מלמד את זה בקורסים שלי של הסרטוטים. סליחה שאני אומר את הקורסים שלי כל הזמן, זה לא שאני רוצה לעשות לעצמי פרסומת, אני פשוט אומר את זה. תשים לב למשל, זה איזשהו, אתה יודע, בוא ניקח את הדבר הזה, אוקיי? DC to DC converter, בסדר? ממיר מתחים. מ-24 וולט ל-LED power שאני לא זוכר מהו, אוקיי? ברור. עכשיו הוא מוריד מ-24 וולט, זה קילר לא קטן, אוקיי? הוא הוריד פה לאיזה משהו כמו 12 וולט, אם אני לא טועה. זה קילר לא קטן. יש רעשים ברקע. כן, בבקשה תסגרו. אז הקילר הזה, יש המון, תסתכלו על הרגל הזו שנקראת סינק, אתם רואים רגל סינק? יש משחקים עם הרגל הזאת, איך אני מסנכרן את התדר שלו, כי אני עושה המון הכנות, אני קורא לזה הכנה למזגן. עכשיו תסתכל חנוך, אתה רואה את הנגד R15 ונגד R16? זה בדיוק הכנה בקושי, אני פשוט עובד עם הטלפון, אז זה לא נורא, בסדר. אוקיי, אז רגע, אני אנסה להגדיל את זה אפילו עוד יותר. לא, הוא לא נתן לי משום מה. לא נורא. אני עושה הכנות למזגן, זאת אומרת, אני מנסה לראות שאם ייכנס לי רעשים, איך אני מנטרל אותם הכי מהר. ולכן אני שם את הנגדים המסכנים האלה, בשלבי האב טיפוס. אתם תראו אצלי מלא כאלה, אתם רואים פה, ופה, נגדי 0 אום. ככה עושים פרויקט ראשוני. עכשיו, הרגל סינק הזאת לשאלתך, אוקיי? היא בדיוק תשובה לשאלה שלך. דרך אגב, לא כולם יודעים מה הרגל הזו עושה ב-DC to DC קונברטרים. אבל אם עכשיו הרכיב הזה, נניח שהוא מרעיש לי בתדר מסוים, שכאשר אני עושה בדיקות של EMI ו-RFI, אני רואה את התדר הזה, ולא פשוט לעלות עליו, אבל בגלל שאתה מכיר את הרכיבים, ויש לך רעש במעגל, דבר ראשון אתה תחפש את האקדח המעשן. אתה תחפש את אלה שעושים הכי הרבה רעש, וזה בדרך כלל הרכיבים הממותגים. אני הייתי פותח את הדפי נתונים של זה, ורואה באיזה תדר הוא עושה לי רעש, אוקיי? ואז עם הרגל סינק הזאת, ועם המעגל הזה, עם הנגד הזה, שהוא כרגע ב-DNP, הוא do not place, אני יכול לשנות לו את התדר עבודה שלו.
והנה לך תשובה למשל לדברים שאני עושה תמיד הכנות לדבר שהשאלה שלך היא נכונה מאוד. אתה תמיד, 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 תמיד צריך לפחד מזה. תפחד מזה פחד מוות. כי אחרי זה למצוא את זה, זה תקלה, זה הרבה מאוד עבודה. אבל הנקודה היא שאני עושה את ההכנות האלה בשביל לראות איך אני עושה את זה, ודבר אחרון, תשובה אליך, בעריכה, בגלל שיש לי ניסיון, אז אני יודע איך אני רוצה, אני יודע איך אני רוצה להימנע מזה. אוקיי? אז קצת טריקי למה שאני אמרתי לך, התשובה שלי תהיה קצת מתחכמת. אוקיי? נמשיך ברשותכם, ואחרי זה אל תדאגו, יהיה זמן לשאלות, יש לי זמן. עריכת המעגל. ברגע שגמרתי את הסרטוט וכעסתי על מי שסרטט סרטוט לא טוב, אני מדבר על עריכת המעגל. עריכת המעגל, כמו שאמרתי לכם, עורך המעגלים מקבל, ואיפה מורדי, שים לב, אני מתחיל לענות לך. עורך המעגלים מקבל, אני מזכיר לכם, DXF מהמכניקר, מקבל ממני את הנטליסט, אוקיי? אבל הרבה פעמים, אתם יודעים, הרגע אני אראה לכם מסמך, סליחה רגע אחד, שנייה אחת, עכשיו יש לי blackout, אבל אני אראה לכם איך אני למשל מגדיר לעורך דברים, הרי הוא לא מכיר את המעגל, אוקיי? הוא לא יודע מה קורה שם, אבל יש דברים שאני יודע. אז חלק מהדברים המכניקר יצטרך להגדיר, וחלק מהדברים אני אגדיר לעורך, ותכף אני אראה לכם את המסמך שאני קורא לו הוראות עריכה, כי ברגע שאני יוצא לעריכה, אני פשוט כותב לעורך מה אני רוצה. רגע, אני פותח לכם רגע את המסמך, ואני אראה לכם. הנה. שתף מסך. אתם רואים את הוורד או שאתם רואים את... מה אתם רואים? רואים את הוורד? את הוורד. רואים את הוורד. אז שימו לב, הוראות עריכה, אוקיי? לפני שאני יוצא לעריכה, אני בעצם כותב לעורך מעגלים, תקשיב, זה מה שאני רוצה, שים לב, אני רוצה שתעשה לי 4 שכבות. זה מה שאני רוצה. יכול להיות שבגלל שהמעגל קטן, הוא יגיד לי, לא, אתה לא יכול, אני צריך 6 שכבות. הבנתם? אין לי בעיה, זה מה שאני רוצה. אחרי זה אמרתי לכם, יש הרבה מאוד קדימה ואחורה עם הרבה מאוד דברים. מה אני רוצה שיהיה כתוב על המעגל? מה הסילק? אין לי קונטרול אימפדנס. האם יש קווים דיפרנציאליים, 50 אום, אנטנות, דברים מהסוג הזה. וכל הלדים צריכים להיות בטופ. זה הוראות עריכה, אוקיי? שימו לב, הדברים האלה נראים לכם כאילו מה, זה כל כך ברור. אבל עורך מעגלים לא מכיר אותם. אז לשאלתכם, איך העורך יודע איך אני אמור לעשות את הדברים, אני פשוט כותב לו את הדברים, וכמו שאמרתי לכם, אני לועס לו את הכל. אתם רואים את זה? זה מה שאתם רואים פה. אוקיי? זה בדיוק מה שאתם רואים פה. והדבר הזה לא יוצר יש מאין. זאת אומרת, הוא קיבל את הדבר הזה, ואז אני מגדיר, תקשיב, זה סוויץ', זה סוויץ', זה סוויץ'. פה אני רוצה את קונקטורים וכו' וכו'. זה מידע דרך אגב שהגיע ממכניקר לפרויקט הזה. בסדר? שימו לב מה אני אומר לו, אני רוצה שהאזור הזה יהיה גראונד סיגנל. הבנתם? יש לי המון אלמנטים שאני נותן לעורך שאני רוצה כבר מראש שיעשה את זה. אז אני כבר תופס אותו עם הזיקים באיזה מקום מסוים. ואלו הדברים שאני בודק. בסדר? אני אומר, תקשיב, יש פה איזה רכיב אחד, זה מד זרם, אני רוצה שתעשה את העריכה ככה, זה מדפי הנתונים. אני רוצה שתעשה את זה. ככה, כמו הדפי הנתונים. כשאני לימדתי במכללות והייתי צריך לבחון, כי זה קורס סמסטריאלי, אז הייתי חייב לתת להם מבחן. הקטע הוא שזה הקורס היחידי שאני מאשר להם להעתיק. כי אם היצרן אומר שככה צריכה להיות העריכה, ככה צריכה להיות העריכה, תעתיקו. אוקיי? מה הם
השמות של הנטים ואיזה זרמים הולכים עליהם. אני מגדיר, אני מתכנן. אני אחראי על הפרויקט, זה מה שאמרתי לכם פה בהתחלה. אוקיי? אני עושה הכל, אני אחראי על הכל. כי בסופו של דבר, אם זה לא יעבוד, אתם תשבו במעבדה בלילה. אוקיי? ועוד כל מיני דברים שבעצם ביקשתי תיקונים או דברים מהסוג הזה. אוקיי? Move the capacitor to the right because it may cause problem. היה לי פה איזה בעיה מכנית. איך עלינו על זה? לקחנו את העריכה, שמנו אותה במכניקה, בום, יש לי collision. אז ככה זה עובד. אוקיי? שימו לב, move U11 close to the U4. למה? כי בדקתי והוא לא עמד במה שאמרתי לו. אנחנו, הבורד דיזיינרים, אנחנו מחליטים איך הבורד ייראה. האחריות היא עליי. עכשיו, הדברים האלה הם פיצ'יפקסים קטנים, הם דברים מטומטמים לחלוטין. אבל את כל הבלוק הזה, למשל, אם אני לא טועה, העברתי לכאן. כי זה DC to DC converter, שמספק מתח למוטור דרייבר. תראו את כל הדרך שהוא צריך היה לעשות. אמרתי לו, לא, תיקח את כל זה, תקרב אותו לכאן, כדי שלא יהיה לי טרייסים ארוכים. זה בורד דיזיין. בגלל זה מנחם, זה נשמע לי קצת מוזר, למה זה שמסרטט הוא גם לא עורך את המעגלים. קודם כל, הלוואי, והייתי יודע לערוך מעגלים כמו שצריך. אבל אם הייתי יודע לערוך, אז הייתי עושה פלייסמנט, דבר שנקרא פלייסמנט ראשוני. עוד שנייה מורדי, אני חייב לך את התשובה, תקבל גם תשובה על זה, אוקיי? בסדר, עוד שנייה אחת. ועוד שאלה שתכניס, זאת אומרת, תכניס בתוך כל הדבר הזה גם זה, לא. הרי העריכת מעגלים בסופו של דבר זה לפי כללים. נכון. למה זה לא אוטומטי? אוקיי, הנה תשובה שאני כבר אומר לך. עזוב, כשתמיד באים אליי לקורס, תמיד השאלות הראשונות זה, איזה תוכנות סימולציה יש? באותו רגע אני עוצר את השיעור ואומר להם, אין. אם אתה רוצה להיות בורד דיזיינר, אל תבנה על תוכנות סימולציה. יש כמה תוכנות טובות, אתה רוצה לתכנן משהו, תתכנן, ואז תבדוק על התוכנות סימולציה אם עשית נכון. אל תלך לתוכנת הסימולציה, ותגיד, ועל פי זה תעתיק. לא. אוקיי? לשאלתך. גם העורך מעגלים, הוא לא יכול, יש לו אוטו-ראוטינג, אבל הוא לא יכול לעשות את זה. ועורך מעגלים טוב לא עושה אוטו-ראוטינג. אוקיי? עכשיו, עוד שנייה תקבל את התשובה המלאה, בסדר? אני יודע, אתה יש לך תשובה ממש בשקף של המכניקה, בסדר? שימו לב, זוכרים שהעברתי את האזור הזה? רואים את זה? תראו איך זה נראה זה נקרא רטנסים, אוקיי? הקווים האלה, קווים אוויריים. תראו את המרחק של הקו הזה למשל, כמה הוא רחוק ממה שהוא צריך להיות. אז למה כל כך רחוק? תקרב את זה לפה. אלה הדברים של הבורד דיזיין, אלה הדברים שאנחנו אחראים עליהם. אלה הדברים שאני חייב לעשות. כי אם לא, אז מה שיקרה דרך, מי שאל פה על הקו המרעיש? חנוך, שים לב, זה קו, אתה רואה את הירוק הארוך הזה? זה קו שבהחלט יכול לעשות לי בעיות. אוקיי? כי הוא רץ לי על כל המעגל, מאוד מאוד לא נכון, בייחוד שהוא מפעיל לי מנוע. אז תחשוב, מנוע שכל פעם מושך זרם משחרר, קילר. אוקיי? אז האחריות היא עליך, עלינו. אוקיי? שימו לב כמה אני מתקן את העורך מעגלים, כמה אני מנסה לסדר, אבל זה על פי ניסיון, וגם אז יש דברים שיכולים להוציא אותי מדעתי. אוקיי? אז זה למשל צורה של הוראות עריכה. אתם שואלים איך, מי מגדיר איפה למקם? אני יודע, הנה התשובה, תכף תגיעו. תכף תראו. אז אני רגע אחזיר את המצגת. תגידו לי רק אם אתם רואים את המצגת בבקשה. מצגת? רואים את המצגת? כן. אז אתה יודע מה, אני רגע אקפוץ, כי אני חייב לכם את התשובות. אז אני אקפוץ רגע למכניקה. מורדי ודורון, שימו לב לתשובה. תראו, זה קובץ, זה מסמך DXF, אוקיי? הוא אמיתי. למעגל די פשוט. לסרטוט שראיתם דרך אגב, אוקיי? הנקודה היא שבגלל מגבלות של גובה ובגלל מגבלות של כמה דברים, אני ביקשתי למקם את הדברים ככה. שימו לב, אמרתי לו, אתם יודעים מה, אני אנסה למצוא אפילו את ההוראות העריכה של זה כדי שתראו, אבל
קודם כל אמרתי לו, תקשיב, את זה אני רוצה שתשים בקצה. למה פה בקצה? למה לא לשים אותו באמצע? בגלל האנטנה. יפה. האנטנה, אני רוצה שהוא יוציא הרבה, שהעונה של האנטנה שלו תהיה כמה שיותר גדולה. אבל עשית לו את כל העבודה כבר, מה נשאר? נכון, מסכים איתך לחלוטין. מי שאל את זה, אפי? כן. נו, ברור. אפי, אני אומר לך עוד פעם, תלעשו את החומר. שוב, אם אתם הולכים להיות בורד דיזיינרים, אתה חייב ללעוס את החומר, אל תיתן לו להתפרע. אתה חייב, כי הכל, האחריות היא שלך. עשיתי לו את כל העבודה. מה שאני אומר שכבר הייתי עושה את זה לבד. אחלה באחלה, אין לי בעיה. אתה יודע לערוך מעגל, אתה מוזמן בשמחה. לי אף פעם אין זמן, באמת, אני מצר על זה, אין לי זמן. אני גומר פרויקט, יוצא לפרויקט אחר, כאילו, לא להשתחצן, אבל זה מה שקורה. אז אני מעדיף להעביר להם את העבודות, אני כותב להם מסמכי וורד כמו שראית, ובדרך כלל זה עובד, אין פה בעיה. עכשיו תראו, הקובץ DXF הוא מאוד מאוד מדויק. זאת אומרת, אתם אולי לא רואים את זה פה, אבל יש פה כאילו X'ים על כל נקודה. ה-DXF זה קובץ שהוא פשוט קובץ מכני מאוד מדויק. עכשיו פה למשל, המיקום של הדבר הזה היה מאוד מאוד חשוב. אסור היה לו לזוז מילימטר למעלה, כי הקופסה מלמעלה הייתה נתקעת לו בפרוססור. אז זה קובץ DXF. המכניקה מקבל ממני את המידע, אם זה SOW, ואחרי זה placement. הדבר הזה נקרא placement. אני ממקם לו את הרכיבים, ואומר לו דברים מסוימים. עכשיו שימו לב, פה היה לי גם בעיה של גובה. תסתכלו על הקונקטורים האלה, אתם רואים אותם? הם נורא נורא גבוהים. אז את הקונקטור הזה למשל שמתי בהתחלה פה, והייתי חייב להעביר אותו לפה. זאת אומרת, המכניקר גם יש לו איזה say בדבר. הוא אומר לי, תקשיב, זה לא ייכנס לי לקופסה, אתה חייב להזיז את זה, או שתחליף קונקטור, או שתעשה אותו במקום ורטיקל, תהפוך אותו ל-right angle. המכניקר הגדיר לי מה קוטר החורים המכניים. זוכרים שבסרטוט הראיתי לכם 4 mechanical holes? מופיעים פה, 1, 2, 3, 4. ההגדרה של הגודל המכני, כי מחרתיים כאשר יבואו להרכיב, המכניקה תחכה לבורג, 10.5, הקוטר. אוקיי? ועוד 1001 דברים. אז עכשיו מורדי, לשאלתך וגם דורון. אני ממקם את הרכיבים, או נותן להם בעצם סוג של איפה אני רוצה את הרכיבים שיהיו. אם אין לי איזה משהו שהוא מאוד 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 מדויק, אז אני אומר, תקשיב, שים את הקונקטור הזה, הוורוד הזה, שים אותו פה בפאה הזאת. אין לי בעיה. אורך המעגלים שם. אבל אם יש לי דברים שהם חייבים, הם must להיות ממורכזים, אז ה-DXF מגדיר אותם. בסדר? מקווה שעניתי לכם על השאלה הזאת. הייתה עוד שאלה שברחה לי, תכף אני אזכר בה. אוקיי, אז... את הקובץ DXF, איזו תוכנה מוציאה את הקובץ הזה? בדרך כלל הסוליד מוציא, אבל יש גם כל מיני תוכנות שמוציאות DXF, זה לא משנה. אוקיי. סוליד, אבל יש גם כן את הגוגל סקאץ' אתה יכול, מהמון תוכנות אתה יכול חינמיות להוציא קבצי DXF. אוקיי? אז לפני אני נחזור רגע לעריכה, אז עורך המעגלים, לפני שהוא מתחיל לעבוד, הוא אומר, תקשיב, תביא DXF, ותביא לי את הנטליסט, זוכרים? ה-DXF זה. ראיתם אותו לפני שנייה. עכשיו, ה-DXF כבר ממוקם לו פה 3/4 מהרכיבים. אוקיי? אז הוא לוקח, ממקם אותם, שם אותם על הבורד, עושה את הטרייסים, דבר שנקרא layout, אוקיי? מעביר אותם כמו שצריך, ועושה תלת מימד של הכל, מרנדר אותם, ויש לנו מעגל. בסדר? ככה, זה בעצם העורך מעגלים, ברגע שהוא מקבל את ה-DXF, ממקם את הרכיבים, מה שנקרא placement, ואז הוא שולח את זה אליי לאישור. אני מאשר, מתחיל דבר שנקרא ראוטינג. מעביר את כל הטרייסים בתוך המעגל, וברגע שהוא גומר את הראוטינג, הוא מייצר קובץ תלת מימד, שאותו הוא מוציא חזרה למכניקר, ומייצר לי קבצי ייצור. המכניקר בודק את המכניקה שהכל נכנס, על תוכנת הסוליד, אוקיי? וזהו.
ובא לציון גואל, ובסך הכל ההצלחה היא פנומנלית מבחינת מכניקה. אוקיי, ואז הוא מייצר לי, כמו שאמרתי, קבצים שנקראים קבצי גרבר. עוד כמה דקות אנחנו מסיימים, אלא אם כן יש לכם סבלנות. אוקיי, שאלות. את הפלייסמנט אתה מכתיב לו? את הפלייסמנט הראשוני של הרכיבים? כן, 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 לחלוטין. עוד פעם, העורך מעגלים הוא עיוור לגמרי. הוא לא מכיר שום דבר. אוקיי? הוא לא יודע, אין לו את ההגדרות ייצור שאתה עושה ברגע שאתה בונה את המוצר. אוקיי? הוא לא ישב עם הלקוח. בסדר? על מנת לייצר PCB, כמו שאמרתי לכם, הוא מייצר לי כאן קבצי גרברים, אבל אז את הקבצי גרברים אני לוקח ובעצם, ככה נראים קבצי גרברים. זה בעצם שכבות, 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 שהמון מידע הוא דווקא ליצרן. זאת אומרת, אם אני אומר לכם שיש לי מעגל של 4 שכבות, מה שראיתם פה כרגע, הגרברים יש להם משהו כמו 20 קבצים. כי הגרבר פיילס גם מדבר על קבצי הסילק וקבצי הייצור, ואיזה מסכה, ואיפה אמור להיות מולך מרוח בדיל, ועוד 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 פרמטרים. בעצם יש המון קבצים שבגרבר פיילס מתנקזים לכרטיס אחד. כאן, אתם לא רואים את זה טוב, אבל זה בעצם הסטאק-אפ. אוקיי? זה בעצם ההגדרה שדיברנו עליה, איך אני שם את השכבות. אז כמו שאתם רואים, יש פה בעצם 4 שכבות, 1, 2, 3, 4, אבל תסתכלו שיש לי בעצם שכבה של הטופ, שכולנו מכירים, שכבה של הבוטום, שכולנו מכירים, ואלה השכבות הפנימיות שבעצם מופרדות על ידי חומר דיאלקטרי, שהוזכר פה לפני רגע, שנקרא FR4. בסדר? התוכנה גם מייצרת מה העובי שלו. אוקיי? 16 מיל. מיל זה על פי האינץ' אם אני לא טועה, אני אף פעם לא זוכר את המספרים האלה. אבל בסופו של דבר יש לי עובי של מעגל. בסדר? וככה זה עובד. זה הסטאק-אפ. יש לי בטופ, יש לי בבוטום, ויש לי גם כן דברים בטרייסים בפנים. בסדר? בגדול, אם נחזור עוד שנייה אחת לתלת מימד שראיתי לכם לפני רגע. אפשר רק שאלה קטנה לסטאק-אפ? כן, כן, בטח. בקבצי גרבר יש מידע על העובי של השכבות. אני שולח לייצור, אני צריך לבחור בעצמי ממה שאני זוכר. עוד פעם, אני מבין מה אתה שואל. JLB PCB וסיד סטודיו ומה עוד היה שם? PCB-Way. כן, PCB הם נהדרות, אני מייצר רק אצלם, כן, שיהיה ברור. הם נהדרות, בדרך כלל בונים את הסטאק-אפים על פי מה ש... עזוב, אני אענה לך ככה. אתה יכול לבנות את זה על פי הסטאק-אפים שלהם, עשיתי את זה, אבל אם אני עכשיו שולח להם סטאק-אפ שלי, כל עוד זה נכנס להם, אתה יודע, למכונה, אין להם בעיה לעשות את זה על פי מה שאתה מבקש. אתה מבין, אם יש לך עורך מעגלים מקצוען שעושה את הסטאק-אפים על פי סטאק-אפ שהוא רוצה לעשות, וזה מתכנס להם, הם לא יעשו לך בעיות. אבל המידע הזה נמצא בגרברים? כן, בטח, בטח, בטח. זה אחד המידעים הכי חשובים בגרברים. כי קבצים דיפרנציאליים, קווים דיפרנציאליים, חייבים שיהיה להם שכבת אדמה מסוימת מתחתיה, ושכבת עובי קווים. זאת אומרת, עוד פעם, זה שיעור שלם על קווים דיפרנציאליים. פה אני לא חושב שיש לי קווים דיפרנציאליים, תנו לי רגע להיזכר. לא, פה אין לי קווים דיפרנציאליים. יש לך מתח רפרנס לכל הייפיד. כן, בדיוק, אבל פה יש לי 6 שכבות למשל, אבל פה אם תשימו לב, אני שם, רגע, אני אעיר לכם את השכבה, זה שכבת גראונד אם אני לא טועה, רגע, סליחה, זה שכבת גראונד, כן, זה גראונד, okay, אז כל השכבה הזו היא גראונד, השכבה השנייה, השכבה הזו זה כנראה VCC אם אני לא טועה, איך נראה אותה? לא, זה סיגנל, ודרך אגב, פה בסטאק-אפ יש לי הרבה say, אני מגדיר מה אני רוצה. יש סיבה טובה מאוד, יש שיעור שלם שאני רב איתכם מי עושה את הסטאק-אפ יותר טוב. ובסופו של דבר אתם תראו שזה לא כזה תורה מסיני, אבל בהחלט, בהחלט, בהחלט חשוב לדעת איך לעשות סטאק-אפ. אוקיי? זה למשל שכבה של ליירים, של סיגנלים, סליחה.
בסדר? אז בסטאק-אפ אתם תראו את הדברים האלה רשומים. אם אתה צריך שיהיה קשר בין השכבות, איך אתה עובר ביניהם? קודם כל, אתה חייב קשר בין השכבות. כן. אבל תשאל את השאלה עוד פעם, כי לא הבנתי אותה. אתה עושה את זה באמצעות ה-VIA שזה סתם שאלה. ודאי. אבל אתה לא צריך לדאוג לזה. זאת אומרת, מה שקורה זה אני אראה לך את זה שוב, אבל אני לא דואג לזה. מי שדואג לזה זה העורך מעגלים, התוכנה שלו, עזוב, הוא לא יכול... אם הסרטוט שלך מגדיר קו מאלף לבית, אז היא תעבור פה, הוא רק יעביר אותה בשכבות. אבל הקו יגיע מאלף לבית. דרך אגב, אחריותך היא לעקוב אחרי הקו א' לב', לראות שהוא עובר הכי טוב שאפשר. אז נכון שאני לא עובר על כל קו, עזוב, אבל יש קווים שאני מגדיר אותם קווים חשודים, שאני חייב לשים עליהם לב. גם עליהם אני מדבר המון, כי זה דבר שהוא מאוד חשוב. הרי אני לא אעבור פה על כל קו ואראה, אבל כמו שראית בדוגמה הקודמת, כאשר ראיתי שה-DC to DC רחוק מהמקור שלו, זה הדליק לי נורה אדומה. אבל זה רק בגלל שאתה חי את הפרויקט, זה רק בגלל שאתה נושם את הכל. אתה עושה את הכל, אתה לא עושה את הכל, אתה לא יכול שהדברים האלה יברחו לך מהעיניים. אוקיי? אז כן, כמובן, בין אלה ויות, כל העיגולים האלה, הכל פה, הכל עובר דרך ויות. אני חושב שיש לי עוד תשובה לדורון, ואני לא זוכר מה היה. דורון, אם תזכר, תגיד לי. רגע, אני אשתף עוד פעם את המצגת. הנה. אז אם ככה נראה הסטאק-אפ, זה בעצם תמונה מאחד הקבצים של הגרברים. אחת השכבות, אוקיי? ודרך אגב, שים לב, מורדי, זה די עונה לשאלה שלך. אחת השכבות בין החשובות ביותר, למרות שאי אפשר גם בלי כל אחת מהן, זה דבר שנקרא drill layer. רואים? רגע, אני אגדיל את זה. זה קובץ שנקרא קובץ drill drawing, אוקיי? עכשיו הוא מגדיר כמה קדחים יש לי במעגל, מה הכתרים שלהם, כמה מכל סוג, וכל אחד נותן לו כאילו סימון. אז למשל, קדח כזה של 8 מיל, plated true hole, זאת אומרת הוא מעביר אותו דוך למטה, והוא עגול, אוקיי? הוא עובר מהטופ לבוטום, אוקיי? אז יש לי 5 כאלה. יש פה עוד מידע שהוא לא רלוונטי כרגע לשיחה. אבל אני יכול לדעת, ככה דרך אגב נותנים לכם הצעות מחיר, על כמה יעלה לכם לייצר את הכרטיס. כאשר אתם מעלים לג'ל BPCB או ל-PCB וכל אלה את הקבצים שלכם, הם אומרים לכם, תעלו לנו את הגרברים. הדבר הראשון שמסתכלים עליו זה קודם כל, כמה חומר הם יצטרכו לבזבז עליכם. הדבר השני, מסתכלים כמה עבודה תהיה להם מבחינת קדיחה. אוקיי? כמה מקדחים יצטרכו להשתמש. זה אחד הפרמטרים, דרך אגב, שעל פיו נותנים את ההצעת מחיר. אז זה רק אחד מהקבצים של הגרברים. אני אף פעם לא ספרתי אם הם פותחים לי נכון, כן? שיהיה לכם ברור. אחרי שאני עושה את ה-PCB ובעצם מביא את הבום ואת הרכיבים והכל מגיע לי מדיג'יקי ולא עוצרים אותי במכס וה-DHL מזמברים אותי על השחרור מהמכס והכל, אני בא כלאחר כבוד והולך להרכיב את הרכיבים שלי על ה-PCB. עכשיו הדילמה, על חמה ידנית או על חמה אוטומטית? מה אתם אומרים? תלוי בדחיפות, תלוי במורכבות הכרטיס, בכמות הרכיבים. אני אשאל אותך את השאלה שלך, אם בדחיפות מה היית הולך לעשות על מכונה או ידנית? דחוף, הכל דחוף, אני צריך את זה מחר. ידני. ידני. אוקיי, ידני. אני איתך. את זה עשיתי ידני או מכונה? לדעתכם.
קשה לראות ככה. כן, אני מצטער, אבל זה מעגל כזה מגניב, בסדר? זה מכונה נראה לי. אוקיי, אז התשובה היא לא, היא דווקא הייתה ידנית. תראו, העלאה על מכונה זה המון כסף. זה המון כסף. השאלה היא גם כמה אתם צריכים. לפעמים אין לכם שום ברירה ואתם חייבים מכונה. לפעמים אין ברירה, אני חייב מכונה, כי המעגלים כל כך צפופים שאין לי שום ערך בלקחת את זה להלחמה ידנית. אם אתם זוכרים, לפני כמה שיקופיות דיברנו על זה שאני לא אוהב לקחת BGA, רק בגלל הדבר הזה. כאשר אני הולך להלחמה, כאשר אני צריך להלחים כרטיסים ראשונים, אני הולך למלחימה ידנית, אני משלם להם כמה שצריך, מלחימות. ברגע שאני נותן להם את כל המידע לעוס כמו שצריך, את כל הקבצים כמו שצריך, אין בעיות. אני חושב שפעם אחת בטעות שמו לי נגד אחר, אבל עולים על זה מיד. וזהו. מצד שני, הלחמה על מכונה, יש לה סדר מאוד מסוים, לוקח זמן, הרבה יותר זמן מלחמה ידנית, שוב, תלוי במורכבות של הכרטיס. בדרך כלל אני אישית אוהב לעשות הלחמה ידנית בהתחלה, זה יותר מהיר לי, יש לי את המלחימה שאני עובד איתה כבר 16 שנה, אני עובד מול ניסטק בפתח תקווה כבר המון שנים, שם אני דרך אגב עושה את הסיורים של הסטודנטים שלי, כדי שיראו סיור על קו ייצור, ואם צריך מכונה, אני מעלה את זה על מכונה. אבל יש פה עלות מאוד גבוהה של כסף, תלוי בכמה מעגלים אתם צריכים לעשות. אם אתם עכשיו עושים 10 מעגלים, קחו בחשבון שהמעגל שלכם יעלה לכם הרבה מאוד כסף לכל מעגל. עד כמה זה הבדל? כאילו, מה, אז זה מדובר בעשרות דולרים לבורד אחד? השאלה קצת מתחכמת, אבל כי זה נורא תלוי בכמה פדים יש על המעגל, כמה רכיבים יש על המעגל. אבל בואו נגיד המעגל ההוא שראיתם, הפשוט מאוד, המפגר הזה שהראיתי לכם כרגע, יש עליו נגיד 30 רכיבים, בסדר? לא יותר, יש איזה 50 רכיבים, עשו לי את זה במשהו כמו 2,000 שקל, 3 מעגלים, סליחה. 3 מעגלים שילמתי איזה 2,000 שקל. אם הייתי מעלה את זה על מכונה, אז זה היה עולה לפחות משהו כמו 300 שקל למעגל, אם לא יותר, ועל זה יש לך סטאפ, ויש לך מכונה, ויש לך להזמין מסכה, יגיע לך משהו כמו 10,000 שקל, בין 7,000 ל10,000 שקל. וואו. לכמויות קטנות, כי כל הקטע הוא שברגע שאתה רוצה לעלות על מכונה, תבוא עם מס פרודקשן. אבל גם המעגל שראית כרגע בתלת ממד שראיתי לך באלטיום, הרכבתי ממנו 3 מעגלים על מכונה. אוקיי? ואחרי זה עכשיו אני בדיוק סיימתי להרכיב על עוד 8 מעגלים על מכונה. הסיבה זה הלקוח אמר, עזוב, אני לא רוצה ידנית, אני רוצה מכונה, כמה שיעלה יעלה. בסדר? שילם. זהו. כן, זה תלוי מאוד בכמה פדים, תלוי מאוד בכמה רכיבים. אני לפחות מכיר אורך מעגלים אחד שמתמחר לך את העבודה על סמך כמות הפדים. נכון. כן, זה מה שבדרך כלל עושים. זה נורא תלוי, יש לי אחד שעושה את זה, אבל יש אחד שגם כן, אני יודע, הוא מחייב אותי בשעות. הוא לפעמים מגרזן אותי ולפעמים לא. בסדר, אני מודע לזה. עוד פעם, בגלל שאני נורא, אני כבר יודע את הדברים, אני כבר מכיר את הפלוס מינוס, אתה יודע, אני חורג ל1,000 שקל לכאן או 1,000 שקל לכאן, אז אני גם יודע לחייב את הלקוח. אז בדרך כלל אני לא מפסיד מזה, אבל ואם כן, אז בסדר, לא כזה קריטי. ואם, עוד פעם, בגלל המערכת יחסים שלי עם האנשים שאני עובד איתם, אז אני אומר לו, תקשיב, תוריד לי פה כמה שעות, נראה לי שכאילו, אני מפסיד פה כסף, אין פה שום בעיה. באמת שלא. מה עם בדיקת הכרטיסים אחרי הגמר? אז זה שלב הברינגאפ שאני אומר. זה השלב שבו אתה מעלה את זה פה על המעבדה שלך ומתחיל לבדוק. אתה שורף תוכנה, אתה יושב עם התכנת, אתה רואה שהכל עובד. זה דבר שנקרא אינטגרציה או ברינגאפ. אתה בעצם מתחיל לשלב את כולם, גם את המכניקר בהמשך, לבוא עם כל עצמות שראיתם כרגע את הכרטיס הזה עם כל עצמות. אז באים, מתחילים לשים את זה בתוך המכניקה, מגדירים מה אורך עצמות,
יש פה הרבה עבודה כדי להוציא מוצר למצב של פרודקשן. אבל בסך הכל ברגע מי שאתה... כותב את ה-test procedure? את ה- את הבדיקות, סט הבדיקות. אני. למרות שבינינו אני אגיד לך סוד, אין לי זמן לכתוב את זה. אז הרבה פעמים אני כבר... תראה, הנה למשל סט בדיקות, אוקיי? תסתכל, ככה זה נראה. אני לא צוחק איתך. זה משהו ידני לחלוטין, שפשוט אני בונה איזה כרטיס, בודק איזה כרטיס, ואני אומר, אוקיי, בדקתי מתחים, צרבתי תוכנה, יש לי תקשורת עם המעבד, המנוע עובד, הסרבו עובד, ככה, זה מה שאני רושם, אבל אחרי זה אני מתעד את זה. זאת אומרת, אני כותב את זה ממש באקסל מסודר, ואני רושם שזה היה על מעגל מספר B1, וזה, לשאלתך, זה צריך היה להיות כתוב. אבל אין לי הרבה ומה עם זמן. בד"ס? הבדיקות סביבה, אתה גם מבצע? עוד פעם, אתה שואל שאלות טובות, אבל אני עדיין אחזיר אותך, אתה עדיין בשלב של proof of concept. אם הכל עובד, בוא נגיד שהכל עובד, אתה יודע מה, אתה מלך העולם, שיחקת אותה. ברור שאתה צריך לעשות בד"ס, בדיקות סביבה, אוקיי? אז אתה אומר ללקוח, תקשיב, אוקיי, גמרנו את ה-POC, בואו נצא לבדיקות סביבה. אז אתה הולך למעבדות חרמון, או למעבדות קרמל, נורא תלוי מה צריך. אם המוצר שלך נמצא במדבר סהרה, זה מחזיר אותך לשיקופית הראשונה, אז בוא נעשה לו בדיקת חול. מהי האטימות שאתה צריך? איזה IP, IPX, IPXX, האם אתה IP35, IP65, הכל פה מההתחלה, אמרתי לכם, הכל מתחיל עם מיקרונוס, ולאט לאט לאט נסגר. אוקיי? כי אם הייתם, הנה למשל דוגמה, תראו איך הפאזל יורד. בשיקופית הראשונה הראיתי לכם את התמונה הטיפשית הזאת, את זאת, אוקיי? עכשיו, אם הייתי יודע שעכשיו הדבר הזה יושב לי, נגיד, במדבר יהודה, אוקיי? באותה שנייה המכניקר היה אומר לי, אוקיי, אתה צריך IP לפחות 40 ומשהו, אוקיי? IP זה איך הוא יבנה את הקופסה. כי יש חול. בנוסף לשמש יש גם חול. האם אני יכול לאכול את זה, האם אני לא יכול לאכול את זה. אז הכל מתכנס, אתם צריכים לדעת את הכל. אתם צריכים לדעת לדבר מכנית, ואתם צריכים לדעת לדבר עם התכנת, להגיד לו מה לעשות. המכניקר חייב לדבר איתכם אלקטרונית, אוקיי? כי הוא יצטרך להגיד לכם, תקשיב לי, צריך פה פיזור חום? בום, לא חשבת על זה? אתה בבעיה. אבל אם המכניקר יודע מה אתה צריך, end of discussion. והכיף הוא שיש לך אנשים מקצועיים שאתה עובד איתם. זה תענוג צרוף. זה כיף. איך אתה יודע במעגל, במערכת, לבחור לך ספק מתח של 12 וולט או 24 או 48, או על פי מה? על פי הצרכנים שאתה הולך להפעיל? אוקיי, שוב, תשובה טובה, שאלה טובה. במעגל הגדול שכרגע הראיתי לכם, זה למשל, אוקיי, הגדירו לי. והם רוצים שיהיה 24 וולט, מין ספק גדול, כי הוא צריך להרים מסע גדול מאוד, יש לו מנוע מאוד מאוד גדול, אז אני תקוע עם 24 וולט. הכרטיס הזה שהראיתי לכם כאן כל הזמן במצגת, הוא גם עבד על 24 וולט, מהסיבה שהוא הפעיל פה איזה מין ממסר נורא נורא גדול, מין ברז, לא ברז, סליחה, סולונואיד נורא נורא גדול, אז הוא היה צריך הרבה הספק. מצד שני, אם אומרים לי תעשה מה שאתה רוצה, אז אני בדרך כלל לוקח 5 וולט, 9 וולט, נורא תלוי גם מה הדרישות, זה שאלה קצת טריקית. SOW יגדיר הכל. Statement of Work. מה הדרישות? רגע, ואם זה עובד על סוללה, מיד אתה מקבל וום, כיוון אחר לגמרי. איך אתה עושה power harvesting, איך אתה בעצם שומר על הסוללה. אם תיכנסו, תראו למשל את הדבר הזה, זה למשל דוגמה למשהו זה אחד הפרויקטים שיצא, תכף אני אראה לכם, יצא ולא הצליח, לצערי הרב, אבל ראיתם אותו אולי. מקווה שלא סגרו את האתר. כן, הנה אני רגע אשתף לכם מסך.
אתם רואים את המצגת הזאת? את האתר הזה? רואים את האתר? כן. אז זה למשל מוצר שבניתי, זה, אתם רואים, אז פה למשל יש פה, זה אמור לשבת על רכבים והיה אמור להתריע בפני שכחת תינוקות באוטו, אז יש פה המון המון מכניקה מאוד מעניינת. אז פאנל סולארי, אוקיי? איך אתה אוגר את האנרגיה, איך אתה מייצר, איך אתה טוען את הסוללות. זה בערך הסיפור. אז כל פרויקט יש לו המון אלמנטים שאתה צריך לדעת מה אתה בעצם מבקש ב-SOW. בסדר? אז זה לשאלתך. זה פרויקט דרך אגב שממש בא להציל ילדים ובדיוק הפסיקו היה מירי רגב ביטלה איזושהי תקנה שילדים מתחת לגיל 4 חייבים איזשהו מתקן שמטריע על ילדים שנמצאים ברכב, אז בנינו את זה. פה למשל יש המון המון מכניקה שהיה בתיאום עם האלקטרוניקה, עם 2 כרטיסים, גם פנימי וגם חיצוני. עוד פעם, זה דברים שלקח זמן לבנות אותם. זהו בערך. שאלות נוספות, אני פה, אם אתם רוצים לשאול, אתם מוזמנים. שאלה. יש לך איזה שהם טיפים לתכנון נכון של PCB כך שיאפשר בדיקות נוחות לאחר הייצור? לא, זו שאלה ענקית. כן, בגלל זה אמרתי טיפים, יש לך איזה שהם דברים שאתה תמיד משתמש כן, בהם, או... הטיפים נתתי לך, קודם כל לבחור את הרכיבים כמו שאמרנו, שהרגליים שלהם שיהיה לך מאוד קל לעבוד איתם, אל תשים את הכל צפוף מדי, אם אתה יכול שיהיה לך מעגל כזה גדול, תשים אותו על כזה גדול, אל תנסה להיות חוכמולוג ולהקטין את הכל. קח רכיבים גדולים, קח נגדים של 0603 במקום 0402, אל תקשה על עצמך, תקל על עצמך, תעשה דברים שיהיה לך נוח לעבוד איתם. עוד משהו, תעשה הכנות למזגן, כמו שאמרתי לך, תשים כל מיני נגדי 0 אום בדרכים שאתה חושב שעלול להיות לך בעיות. בעיקר אני שם על DC to DC קונברטרים, על ממירי מתח, סליחה, אוקיי? כי אם עשית קצר, או שאולי אתה צריך, או אולי שמת משהו שהוא לא טוב ואין לו מספיק הספק, אז אתה פשוט מנתק את הנגד, ואז תופר אליו משהו אחר. זאת אומרת, שים את הנגדים האלה, הנגדי 0 אום, אתה תראה אצלי בקילואים הם הולכים, אבל זה תמיד עזר לי, תמיד זה עזר לי. מה לגבי טסט פוינטס? כן, טסט פוינטס לחלוטין, אתה תראה אצלי, טוב, אין לי פה את המעגל, אבל... בטסט פוינט את הקומפרובים כאלה מתכת? מצד שני, אל תתפרע, זאת אומרת, אתה יכול, אם יש לך, סתם דוגמה, אם יש לך נניח... מעגל עם, פרוססור עם 144 רגליים, כמו הדבר הזה שאתם רואים בתלת מימד, אז אל תעשה 144 טסט פוינטים, אוקיי? כי זה סתם טיפשי, אין לזה ערך. אתה תשים טסט פוינטים על דברים שאתה חושב שתצטרך, או כל מיני הכנות לדברים שאולי אתה תרצה להשתמש בהם בהמשך. בסדר? מה לגבי לדים לאינדיקציה? יפה מאוד, בטח, בוודאי. אני אראה לך בדיוק את מה שאתה רואה, שתראה הלכה למעשה את כל מה ששאלת זה נכון. מצד שני, הלדים לא הרבה פעמים, הלדים הם עקב אכילס, כי לדים צורכים אנרגיה. בסדר, עכשיו אם המוצר הזה נגיד סוללה. אז סוללה, אז קח בחשבון שאתה תנסה לשים אותו במצב שבו אתה יכול לכבות את הלדים, אוקיי? אז כן, אז הנה למשל לשאלתך, אלה לדים. אתה רואה, כל אלה זה לדים. בסדר? אז אני יודע כשהמסאז' פאמפ עובד, נדלק לי לד. כשהוואקום פאמפ עובד, נדלק לי לד. ואז אתה יודע בוויזואלי, מיד אתה רואה איזה מעגל עובד לך או לא עובד לך. טסט פוינטים, תסתכל, יש לך פה, אתה רואה, יש לי פה טסט פוינט, אתה רואה? יש לי פה טסט פוינט, אבל אתה שאלת על טסט פוינטים אחרים, אתה שאלת יותר על אלה. אתה רואה, זה הפרוססור, זה דרך אגב הצד השני של הכרטיס הזה. אז זה הפרוססור,
יש לו 144 פינים, מתוכם אני משתמש במשהו כמו 100 ומשהו, 105 אם אני לא טועה. אבל יש לי פינים שלמשל פנויים, אז אני שם פה טסט פוינטים, אוקיי? כי אם מחר אני ארצה עוד איזה GPI או כל דבר אחר, אני פשוט שם על זה בדיל ומתחבר אליו. אלה טסט פוינטים שהם נקראים טסט פד. אבל יש גם טסט פוינטים שהם true הולים. פה אין לי אותם לדעתי. פה אין לי כאלה, אבל זה גם טסט פוינטים ואני מגדיר לעורך. ועוד שמע, אני רוצה שכל הטסט פוינטים יהיו טסט פדס, אוקיי? אבל יש כאלה שאני רוצה אותם עם true הול. כי כנראה שיש להם זרם יותר גדול, או 1001 דברים. מה הכוונה נגדים של אפס אום? למה צריך אותם? כי הם בדיוק אפס אום, הם פשוט, זה כמו דבר שנקרא placeholder, הם פשוט נמצאים שם כדי שתוכל לנתק אותם. הם נגדים שהם אפס אום, אתה קונה אותם והם נקראים אפס אום. לא, זה אני מבין, אבל למה הם עוזרים לך למשל? רק למצבים, רק לדיבאגים. רק לתפוס placeholder'ים, רק למצב שבו אני אצטרך לנתק משהו, אז אני מנתק את הנגד ולא מנתק את הרכיב. זאת אומרת, אם תסתכל, זה נורא נכון הדבר הזה. אפשר לעשות את זה עם ג'אמפרים. כן, אבל למה? אז זה ג'אמפר. זה בדיוק ג'אמפר. זה בדיוק ג'אמפר. רק שהוא הרבה יותר סקסי. כי במקום לנתק את ה-LDO הזה, אז אני פשוט מנתק לו פה את הנגד הזה, לדעתי זה זה. אני פשוט מרים אותו, והופ, הרכיב הזה כבר לא רלוונטי. אוקיי, טוב. בסדר? טוב. אז חברים, נהניתי מאוד, שמחתי על השאלות, אני אוהב את הדברים האלה. רגע, שתי שאלות אחרונות. כשאתה מרכיב בטסט פוינטים את הפינים הפיזיים, המתכתיים האלה, סיכון שזה קורן או חטוף להכנסת רעשים למעגל? דורון. אתה הדורון שאני חושב שאתה? חיובי. זיהיתי את הכל. תכירו בבקשה, דורון, היה סטודנט שלי פעם, נכון? אפשר לספר עליך? רק דברים טובים. רק דברים טובים בהחלט. דורון היה סטודנט שלי בקורס, ואז אנחנו בקשר. כמה זמן עבר, דורון? 2 שנים. יותר. לא יותר. 2000 איך אומרים, 30 שנה, לך תזכור. כן, לך תזכור. אז כן, דורון היה סטודנט שלי, אני איתו הרבה שנים, מלווה אותו עד כמה שאפשר, וכמעט יצאנו לעבוד עוד פעם ביחד. אהלן דורון, נעלמת לי, אני צריך לדבר איתך. שאלת שאלה עוד פעם, פשוט הכל היה לי מוכר. תשאל את השאלה עוד פעם. אני אומר, כשאתה מרכיב טסט פוינטים שהם כמו גוף מתכת, שיותר נוח לי, אחר כך עם איזשהו פרוב, אז אין סיכון שהם יכניסו רעש למעגל? שאלה מצוינת. תסתכל, אתם רואים את אני משתף לכם מסך, נכון? לא. לא. אני אשתף עכשיו, הנה תקבל את התשובה עכשיו. שים לב דורון, אתה רואה את האדומים האלה? אלה הטרול, זהו, זה מה שרציתי, תראו. זה הטסט פוינטים, רגע, אני אציג לכם את זה כמו שצריך. אמרתי לכם שיש טסט פוינטים שהם פדים, ויש טסט פוינטים שהם true הולים. אז זה למשל, אתם רואים את זה פה, זה טסט פוינט שהוא true hole, בסדר? עכשיו, אם תסתכלו בתלת ממד, תראו שבמקום הטסט פוינט הזה, יש פה איזה מין כזה, כמו מין גביע כזה. זה מין כאלה גביעים שיש לי פה, שאם אני רוצה לתפוס איתם איזה הוק או משהו כזה, אז אני משתמש בהם, ותכף אני אענה לך דורון. ויש פה עוד איזשהו טסט פוינט שאני נוהג להשתמש בו המון, הדבר הזה, זה לאדמה, זה איזה מין כזה, כמו פד כזה לאדמה, שפשוט נוח לי לשלב הדיבאג, אוקיי? אני פשוט שם אותו, הוא עולה כסף, אבל אני שם אותו לשלב הדיבאג, כדי שיהיה לי נוח, פשוט להתחבר עם פרובים. מקווה שאתם רואים במצלמה רגע, אבל הנה הוא פה, הדבר הזה פה. אוקיי, זה הדבר הזה. זה מין כזה משהו מתכתי,
שהוא טסט פוינט מאוד גדול, ששם אני מחבר את כל הרוקים שלי לאדמה. לשאלתך, לא, הטסט פוינטים לא מכניסים לי רעשים, כי הטסט פוינט יושב לי על הטרייס, אוקיי? הוא לא יוצא לי בתור סטאב, אוקיי? הוא יושב לי על הטרייס, ולכן אין בעיה. קח בחשבון שאני מדבר איתך על low speed board design. ב-high speed זה כבר סיפור אחר. אוקיי? איך קוראים לרכיב הזה ששמת בשביל האדמה? זה נקרא BR, רגע אני אגיד לך, BR, רגע נו למה, הנה. ביבי. זה השם שלו אני חושב, אני אשלח לכם בקבוצה אם מישהו רוצה. אם יש לכם בעיה ואתם רוצים למצוא אותו, אני אמצא לכם אותו, זה סיפור. איפה הצ'אט? הנה זה. זהו. אז חבר'ה, קודם כל, אני בקבוצה, ואם אתם רוצים להגיע אליי, אתם מוזמנים, אני אשמח לענות, אני גם עונה למי שצריך, דורון יכול להעיד על זה. וכמובן, בזמנכם החופשי, ואם תרצו, אתם מוזמנים תמיד לקורס שאני עושה, ועוד מעט אמור להיפתח מחזור, אשמח להיפגש איתכם שם. בסדר? אני יכול להגיד לך באופן אישי, ונראה לי שכולם יתקחו באמרה הזאת, אבל זה אחת הארצות המעניינות. הרבה זמן לא ראיתי מישהו מחזיק כל כך הרבה זמן אנשים בשעות כאלה, אז... אמרתי לך, נכון שאמרתי לך שהם יישארו ערניים? כן, כן, זה לא ראיתי הרבה זמן, זה כל הכבוד. זהו חברים, אז תודה שהגעתם אלינו, ואנחנו מקווים שהיה לכם מדהים, כמו שלי לפחות היה מעניין מאוד. וזהו, נתראה בהרצאות הבאות, שיהיה לכולם לילה טוב. ואני בקבוצה, אז אם יש לכם שאלות, אז